ושלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד פודקאסט של Choose Love Not Fear. אני שלי בנדל רולינגס, והיום נמצא איתנו כבוד ענקי ניצב משנה בדימוס, עורך ובעלים של אתר טלקום ניוז, ועיתונאי חוקר של מעל 25 שנה, אבי וייס. נעים מאוד, ותודה רבה שהצטרפת אלינו היום. תודה על ההזדמנות להופיע אצלך, זה אתגר שאני מתראיין טרנס מדינות ומופיע במקומות אחרים, מפני שבדרך כלל אני מתראיין, אם אני מצליח, ברדיו מקומי או בטלוויזיה מקומית, די נדיר, מפני שאני האיש שמביא את המידע, ואחריי מתפרנסים הרבה מאוד פרשנים. פרשנים זה מקצוע אחר ממה שאני עוסק בו, ופרשנים יש הרבה מאוד, בכל צד. עיתונאים חוקרים בישראל יש אולי 10, זה הכל, וזה מקצוע מאוד נדיר, גם מאוד קשה, וגם קשה להתפרנס ממנו וכך הלאה, אז לכן המקצוע הזה הוא מאוד ספציפי. פחות או יותר הכמות הזאת שציינתי של 10 מתחלקת שחצי חצי ימין, חצי שמאל, ויש כמובן שוני עצום בין תחקירני ימין ותחקירני שמאל, וזה די ברור. כן, כן, בהחלט. ומדברים על תחקירים, אני חייבת להגיד פשוט משהו שאני הסתכלתי, קודם כל, הצורה שבה אני נתקלתי בכלל בך, היא בגלל שאפילו למרות שאתה אומר שאתה רק יוצא לך להתראיין ברדיו מקומי וחדשות מקומיות, הווידאוים שלך הם לגמרי ויראליים. אני לא יודעת אם ידעת את זה, אבל אני רואה אותך בכל מקום באינטרנט, את הווידאוים של ערוץ טוב, וגם הסתכלתי אחרי ששלחת לי כמה לינקים, כמה קישורים בוואטסאפ, אז לא יכלתי שלא להסתכל לך באתר, ופשוט נדהמתי מכמויות המחקר שעשית, כאילו, מדהים, פשוט מדהים. אני חייבת לתת לך קרדיט, כי אם ציינת, אז אני רוצה גם להראות את זה, כי אנשים לא מבינים את סדר הגודל. אני לוקח את המצלמה שלי, ואני מפנה אותה כאן למטה לידי, זה הערימה, יש פה 3 ערימות למעשה, לא רואים אותם כל כך במצלמה, הנה עכשיו רואים את 3, הערימה הכי קטנה, היא הערימה חומרים שאני עתיד לתת אולי לוועדת הרוגלות, שתכף אני אגע בה. הערימה האמצעית זה המסמכים שאני חשפתי, סך הכל כ-45,000, הרמה לידה זה כל התלונות שאני מגיש, ושגורסים אותם כמובן, בגלל שאיש לא מתייחס ברצינות לתלונות שנוגעות לאמת ולצדק בישראל, וכאן יש לי מעל המדפסת, זאת הרמה, יש בה בסביבות 2,000 מסמכים, זה מה שהכנתי לוועדת החקירה של הרוגלות, עוד לא הצגתי, היה לי רק פגישה ראשונית, הוקמה לפני 2 והוועדה הזאת הובילה אותי, העיסוק בחומרים שאני חשפתי פה, הובילה אותי לדעת מה קרה במחדל, שזה אני מניח אחד הנושאים שנדבר עליו, עוד לפני שאנשים ידעו על זה, ועליתי ברעיונות ממש בהתחלה, ואני אספר כרגע בהמשך את החוויות האישיות שלי, איך הגעתי לזה. אז זה פשוט במסמכים, כמובן כל המסמכים נמצאים בענן, ואני לא מחכה שמישהו ישרוף לי את הבית, וזה יכול להיעלם, אז אני פיזרתי אותם בין 12 עננים, מתוכם חצי אני משלם על האחסון, וחצי זה חינמי, עם גוגל למשל, זה אחסון חינמי. וכל מי שרוצה, כמעט כל המסמכים, מתוך 45,000, 44,000 נגישים לציבור, ונמצאים בקישורים, בלינקים, או בצילומים בתוך האתר אצלי. אז כל מי שאומר, תשמע, אתה רק מדבר, לא, פרשנים מדברים, כי הם לא עוסקים במסמכים, אני עיתונאי חוקר, אני לא חושב שיש מישהו בישראל, עיתונאי עם כמות כזאת של
מסמכים, אז הראיתי לך גם הצילום, איך זה נראה. אתה גם מאוד מאורגן, אני חייבת לציין. סופר מאורגן. זה מקצוע שצריך להיות מאוד מדויק, מפני שאתה עומד בפני תביעות וחשיפות. אני, לגילוי נאות, אני יחד עם אלי ציפורי, יש נגדנו כתב אישום על הטרדת עדה, ויש גם תביעות דיבה, יש נגדי כרגע תביעת דיבה שהיא ממש בהתחלה של 1,000,000 שקל, שקשורה לתיקי האלפים, אז אנחנו גם צריכים להתמודד עם עורכי דין וכך הלאה, זה גם בזבוז זמן נוראי שהוא חלק מהחיים שלי. וואו וואו וואו, אני כן רוצה לדבר איתך גם באמת על ועדת הרוגלות הזאת שציינת, אבל קודם כל לפני, בגלל שאנחנו מדברים פה עם קהל שהוא בינלאומי, הווידאו הזה הולך להיות מתורגם גם לאנגלית, כמו שציינתי, אז אם אתה יכול טיפה לדבר על עצמך וכן, קצת לתת טיפה רקע, מי אתה ואיך הגעת, כבר אנחנו יודעים שאתה עיתונאי חוקר מאוד מאורגן עם הרבה ידע ורקע. ומה הביא אותך לעשות את זה? לא צעיר, למרות שיש לי עדיין שערות, זה כנראה איזה תורשה מאבא שלי זיכרונו לברכה שהוא נפטר עם שערות כמוני, לבנות. אני נושק ל-75, כאשר תחילת הקריירה שלי הייתה שגרתית בחיפה, והמחשבה שלי הייתה, בסיום התיכון למדתי בריאלי, זה בית ספר יוקרתי בחיפה, ההורים שלי רצו שאני אלמד מקצוע, למדתי מגמה ביולוגית, הם רצו שאני אהיה רופא, אבל בסוף הקריירה שלי השתנתה לגמרי, לא מילאתי את המחשבה שלהם, את הצוואה שלהם, וחשבתי שאני אהיה טייס, זה היה השאיפה שלי. הגעתי לקורס טייס אחרי המיונים, וקורס טייס היה בשבילי חלום, אבל מהר מאוד העיפו אותי, כי מתקן סימולטור כזה שמדמה טיסה, אז פתאום ראו שיש לי בעיות ראייה תלת מרחבית, שלא זיהו אותה קודם, שלחו אותי לבדיקות חוזרות, וראו שאכן יש לי בעיה של תלת מרחב, והעיפו אותי מהקורס. הציעו לי להישאר בחיל האוויר, אבל אני שרפתי, אני כל כך נפל לי החלום, כל כך נעלבתי, אז החזירו אותו לבקו"ם, והחלטתי שאני אהיה שריונר, לפחות תהיה טנקיסט, זה נראה לי מתאים לרצונות שהיה לי אז באותו זמן, ושירתתי במלחמת התשה. מלחמת התשה נהרגו לא מעט חברים שלי, הייתה מלחמה מאוד אכזרית, וגם הייתה מלחמה שהכינה אותי למלחמה הבאה שנפלתי בשבי. בסיום השירות שיניתי את קו החשיבה כבר לפני השחרור, והחלטתי שאני רוצה להיות מנהל, והכנתי את עצמי לעניין, הלכתי לבחינות המיון לטכניון והתקבלתי, והתחלתי בהנדסת תעשייה וניהול בטכניון, אגב גמרתי שם תואר ראשון כמהנדס, וגם תואר שני. למעשה את רוב התואר הראשון ואת כל התואר השני עשיתי כבר במקצוע הבא שלי, שזה קצין משטרה, אבל תכף אני אגיד איך הגעתי לזה. בתחילת הדרך אני רציתי להיות עצמאי, אז הלכתי לפעילות סטודנטיאלית, ומהר מאוד התברכתי בצמרת אגודת הסטודנטים של הטכניון, הייתי מספר 3, ואימצתי לחיקי אדם שהוא מוכר ברחבי העולם, סבן, שהוא היה אז בלהקת הצ'רצ'ילים, שאז הופיע במועדון של הטכניון, שהיה תחת אחריותי, וסיפקתי אותו אליי בתור רכז תרבות, ועשינו אז אירועים נהדרים. הבאנו אז, אני זוכר את ריי צ'ארלס ואת קליף ריצ'ארד ואסתר עופרים שהייתה אז בגרמניה, וסטיבי וונדר וכל מיני, ועשינו אירועים, היה שנה מטורפת, ובסיום השנה הוא לא רצה להמשיך, סבן, וגם אני הבנתי שהפרנסה היא לא מספקת, ואז בדיוק נפתח מסלול של סטודנטים שוטרים. הקב"ט של הטכניון שהיה איתי בקשר הציע לי, שהוא ראה שאני מחפש מקצוע חדש מהפעילות הסטודנטיאלית, שאני אצטרף. הייתי במחזור הראשון של סטודנטים שוטרים, עברתי קורס שוטרים, והתחלתי לעבוד כסייר במשטרת חיפה במקביל ללימודים, וככה גם המשטרה התחילה גם
לממן אותי בלימודים, וגמרתי בתור תואר ראשון, הייתי כ3 שנים שוטר סטודנט, וככה תפסה אותי מלחמת יום כיפור, באוקטובר 73, אני הייתי במשמרת ביום כיפור בסיור חיפה, והוזקתי, והגעתי ליחידה שלנו בשדה תימן. היום שדה תימן יש לו תפקיד אחר, זה מחנה מעצר של הנוח'בות, של המחבלים, אבל אז היה המחנה של חטיבה 600, שבברבות הימים פורקה. זו הייתה חטיבה חדשה שנכנסתי אליה במילואים, ונסענו על שרשרות לסיני, נלחמנו לחימה נוראית, נפלו בחטיבה שלנו 119 חללים, חברים שלי, 2 מפקדים שלי שנהרגו לי בידיים, אני אספר איך זה משפיע. וביום לפני הפסקת האש אנחנו גם גררנו את גשר הגלילים, עברתי לאפריקה וחזרנו, עסקנו באזור הפריצה, היינו באוגדה של אריק שרון, זיכרונו לברכה, היה המפקד שלנו. יום לפני הפסקת האש, בעקבות הוראה של מפקד החזית ברלב, הוחלט שאנחנו נתקוף את הארמיה השנייה שהייתה בצד הצפוני של הפרצה, ונתקוף חזיתית, וזה היה ברור לנו שזה התאבדות. אריק שרון סירב, אבל דיין, שר הביטחון, כפה את זה, יצאנו לתקפה, ידענו שאנחנו נמות, אבל התוצאה הייתה שנפלתי יחד עם עוד 18, 9 נפלנו בשבי. אני נפלתי בסיום הקרב בשבי המצרי, אבל כלפי ההורים שלי, כלפי המשפחה הייתי נהדר. למה? כי המ"פ שהתחבא זחל בתוך החול, ובבוקר זחל לכוחותינו, והוא לא נפל בשבי, דיווח שהוא ראה אותי עף מהטנק עם מלא דם, ולכן החליטו שאני נהרגתי. אז לא היה כל הפרוצדורות שיש היום לזהות חללים, וההורים שלי ישבו לישיבה, בגלל שהוגדרתי נהדר, והוא דיווח המ"פ שאני הייתי מלא דם, אבל זה היה דם של המפקד שלי, שסחבתי אותו בידיים שלי, ואני נפלתי שלם, בריא, לשבי. חזרתי באלונקה, ירדתי שליש מהמשקל שלי, מהעינויים, והשבי שינה לי את השקפת החיים, מסטודנט שמתפרנס מהמשטרה, אבל חי חיים סטודנטיאליים עם מועדונים ובילויים, וסיפרתי קודם על חיים סבן שהיה יד ימיני בנושא הזה בטכניון. הפכתי להיות ציוני ממש מלא, והחלטתי שאני מקדיש את חיי לטובת הציבור, והפכתי להיות קצין משטרה. ב-75 בסיום הלימודים בתואר הראשון שהיה על חשבון המשטרה, הלכתי לקורס קצינים, ומשם היה לי קריירה סך הכל 27 שנים כקצין משטרה. סיימתי ניצב משנה, נתנו לי תת ניצב לצורכי פנסיה. עסקתי בנושאים מבצעיים, בערך חצי מהזמן הייתי במגזר הערבי, הייתי בין היתר מפקד תחנת עכו, קצין מבצעים בגליל, בנצרת, בעמקים וכדומה. חייתי הרבה בין הערבים, ידעתי גם ערבית, באותו זמן אני כבר שכחתי את זה, זה עברו הרבה שנים, ועסקתי במקצוע הזה של קצין משטרה בכיר בהדרכה, הייתי במטה ארצי גם, ולקראת השחרור החלטתי שאני יוצא לקדנציה חדשה של החיים שלי במקצוע אחר, וזה ההובי שלי. ההובי שלי היה להתעסק עם נתבים, מתגים, מחשבים וכדומה. זה אבא שלי עוד הביא לי את ההובי הזה, הוא היה גם מהנדס, והוא היה, כל פעם שאני נוסע לארצות הברית היה מביא לי חלקים, אז היה האפל הראשון והאתרי הראשון, והוא הביא לי זה, והייתי מתעסק. זה החלטתי, את זה אני הופך להובי, אבל בתור עיתונאי. אז אני קודם כל החלטתי שאני לומד אותו כמהנדס תמיכה בתקשורת, והתחלתי לכתוב, בהתחלה בשם בדוי, המפכ"ל דאז טרנר זיכרונו לברכה אישר לי לכתוב, וכתבתי. אגב, לפני השחרור גם עשיתי הכשרה בארצות הברית לנושא של משא ומתן עם בני ערובה. זה היה חומר שהבאנו מארצות הברית לישראל, ופה זה התפתח הנושא הזה, אבל אני פרשתי כך שלא עסקתי בזה בפועל, רק הבאתי את התורה לישראל ותרגלתי אותה בארצות הברית. ולכן אני, שמדברים איך מנהלים משא ומתן עם החמאס,
אני יודע את זה מתוך ידע, זה מקצוע, הבעיה שאלה שעוסקים בזה בישראל, כמעט כולם הם לא במקצוע, רובם גם לא יודעים ערבית, ולא יודעים איך לנהל את המשא ומתן, ואנחנו רואים איך שזה, המשא ומתן הזה מסתובב, הנשיא טראמפ היחידי שמדבר בשפה שצריך לדבר עם מחזיקי בני ערובה, ואולי אם תשאלי בהמשך אני אענה. כן. לנקודה הזאת. זהו, השתחררתי, וכבר לפני שהשתחררתי תפסו אותי קבוצת האנשים ומחשבים, קבוצה גדולה לתחום המדיה, והקמתי שם את תחום הטלקום, היה לנו עיתון יומי וכך הלאה, וכתבים וכדומה, לא מעט שנים עבדתי שם, כ-13 שנה, אחרי זה הייתי בעיתון אחר, שנקרא דקום, ואחרי זה החלטתי שאני רוצה להיות עצמאי לגמרי, ושיהיה לי אתר משל עצמי, ומ-2013 גם עברתי מהצפון, הייתי איש הצפון, הייתי 21 שנה בקרמיאל ו9 שנים בנהריה, החלטתי שאני עובר למרכז, המרכז מצא חן בעיניי יותר בגלל הרבה דברים, גם שירותי הרפואה, שככל שאתה מתבגר, שירותי הרפואה בצפון היו אז על הפנים, אני לא יודע איך המצב היום, אבל לא נראה לי שזה השתפר, הפער הוא עצום, ועברתי למרכז, לראשון לציון, איפה שאני נמצא שם עד היום, מ-13, וגם הקמתי את האתר, וזה האתר שאני רץ איתו מאז ועד היום. עכשיו, מכתב מקצועי, שעסק בעיקר בתחום של משרד התקשורת, הפכתי להיות לכתב חוקר מסיבה מאוד פשוטה, היה לי יחסים טובים, משרד התקשורת, הייתי בן בית, מדבר עם המנכ"לים, הייתי עושה אירועים איתם, וכך הלאה, היה ממש יחסים נהדרים, פתאום הגיע שר, שקראו לו משה כחלון, שסגר את הדלתות של המשרד, ונתן גישה רק לעיתונאים שמלקקים לו, ואני לא מלקק לאף אחד, בטח לא, אז הוא סגר לי את הדלתות, אז אני החלטתי, אם סגור לי את הדלתות, יש לי מקצוע קודם, שבו אני יודע איך משיגים מידע, כקצין משטרה, כחוקר, כאיש מודיעין, אז אני יודע, אתה מפעיל מקורות ואוסף חומרים, אז התחלתי להפעיל, עברתי למוד של עיתונאי חוקר, והתחלתי להפעיל מקורות, בנושאים האלה של משרד התקשורת, במשך קרוב ל4-5 שנים, וגיליתי אז המון שחיתויות שכמובן תויכו כולם, אבל פתאום אני רואה תופעה שמתחילים לתפור תיק, לא תיק אחד, זה כמה תיקים, אבל אחד שהיה ממש בתחום הכיסוי שלי, זה תיק בזק שהפך להיות לתיק 4,000. תופרים תיק לנתניהו שבכלל היה נגד בזק, ובכלל זה לא התאים לשום דבר ממה שאני מכיר, כי אני הייתי ממש מכסה ברמה היומיומית, היו לי בין 2-10 אייטמים בנושא של משרד תקשורת ליום, זאת אומרת, מדובר באלפי אייטמים, סך הכל פרסמתי באותה תקופה כ-45,000 אייטמים על משרד תקשורת, ועכשיו מספרים לי שנתניהו רוצה לעזור לאלוביץ', שלא היה ולא נברא, ושהוא עושה איזה עסקאות עם וואלה, שיהיו לו כתבות אוהדות, שוואלה זה בכלל אתר זניח ושמאלי, ובאותו זמן הרוב זה היה בכלל אתר פורנו בכלל, איך, זה לא הסתדר לי שום דבר, אני רואה שמול העיניים שלי תופרים תיקים, ואז יצאתי בהאשמות האלה שזה תפירת תיקים, והובלתי את המושג הזה, תפירת תיקים שנתפס במדיה, ואחרים המשיכו, וגם אמרתי את המוטו, אני מאשים, זה הסיפור של הצרפתי, שיצא נגד זאת אומרת, נגד התיק שתפרו לדרייפוס, אמיל זולה, ואני תמיד צחקתי, אני מקווה שמצבי לא יהיה כמו אמיל זולה, שנאלץ לברוח אגב, לבריטניה, בגלל שהוא פרסם את המאמר הזה, שהאשים את הצמרת הצבא הצרפתי, והממסד הצרפתי, בתפירת תיק לדרייפוס, בגלל אנטישמיות. אז גם יצאתי באני מאשים, וככה נקלעתי לעניין. ב-2021 התחיל העניין להתמסד מכיוון אחר לגמרי שצץ, וזה היוזמה של כנרת בראשי, שאחרי זה אלי ציפורי שהצטרף אליי בסוף 18, תחילת 19, ב-2021 כנרת עלתה ביוזמה של האולפן הפתוח, והצטרפתי, הייתי כמה שנים איתם, אחרי זה יחד עם ציפורי, והיום אני ממשיך לרוץ כעצמאי לגמרי, ומתמקד בתחומי, בעיקר בתחומי המודיעין, שב"כ, מוסד, משטרה,
וכמובן הנושא של הרוגלות שנתקע באמצע, אז הוא עדיין חם על הפרק, אבל הוא גם קשור, הרוגלות קשורות כמובן לשב"כ. אז ההיסטוריה שלי כעיתונאי חוקר בתחומים שאני מדבר עליהם היום, זה פשוט התפתחות היסטורית של הקריירה האישית שלי בתור עיתונאי, איך התגלגלתי מעיתונאי מקצועי בתחום התקשורת, שסגרו לו את הדלתות, אז התחליט להפעיל מקורות, כמו שאני יודע במשטרה, שמפעילים מקורות ואוספים חומרים ומסמכים, ככה זה עבודת המשטרה. אז זה פשוט אימצתי את זה אליי, את ההיסטוריה שלי המשטרתית, ועבדתי בתור עיתונאי חוקר, ועד היום אני עושה, יש לא מעט אנשים, חלקם הם לא מוכנים כמובן, ואני מסתיר את שמם ומבטיח להם חסינות עיתונאית, ויש כאלה שלא מפחדים ואין להם שום בעיה שאני אפרסם את שמם, וגם מופיעים תחת שמם והם אנשים אמיצים. יש כמה כאלה שעזרו לי ומוכנים להופיע בשמם, בדרך כלל אנשים שעזרו לי לאורך הדרך שילמו את זה, חזק מאוד. אלי ציפורי השותף הבכיר פוטר מגלובס, הוא היה סגן עורך גלובס, ואחרי זה פוטר גם ממעריב, היום הוא מתפרנס מערוצים אחרים, אבל באותה זמן זה היה מכה מאוד קשה, והיו עוד עיתונאים שגם בישראל היום הייתה עיתונאית ששילמה על זה, וגם בעיתון דבר היה עיתונאי ששילם, שפשוט פיטרו אותם, ברגע שהם ראו שהם עוזרים לאבי וייס, אז הם פוטרו. זה היה תהליך של רדיפה סטליניסטית, מאוד מובהקת שנמשכת. היום זה קצת פחות כי האווירה משתנה, אבל אז כל השנים זאת הייתה האווירה, והיא אווירה הייתה נוראית, אבל אותי זה לא הפחיד, אני רגיל, בתור איש משטרה, אתה נלחם לפעמים בדברים קשים, אז אתה לא אמור לפחד מהם, אז כמובן שאני לא פחדתי מאלה שעינו אותי בשבי, צוותי החקירה של המצרים, המצרים חיסלו לא פחות מ9 מהחברים שלי, חלק מול העיניים שלי, שחיסלו שבויים, אז אני הייתי בטוח שגם אני חוסל, אבל העובדה היא שחזרתי בחיים. אז הסיפור האישי שלי גם משפיע על תפיסת העולם שלי, שאני לוחם צדק ולא נרתע ולא מפחד, מפני שלהפחיד אותי זה כבר נגמר לי לפני הרבה מאוד שנים, במלחמת יום כיפור נגמר לי היכולת להפחיד אותי. אז זה הסיפור האישי שלי. איזה סיפור מדהים, וואו, אני שמחה ששאלתי את השאלה הזאת, כי זה מדהים ההתפתחות של הסדר אירועים בחיים שלך שהביא אותך ליום הזה, אבל כל הכבוד, גם, קודם כל גם אתה איש מאוד אמיץ שאתה עושה את מה שאתה עושה. אבל עכשיו אני רוצה לשאול אותך גם על ועדת חקירה לרוגלות, אבל אני רוצה קודם כל שנייה להתעמק על 7 לאוקטובר. איפה אתה יכול לשים אותנו קצת בנעליים שלך, להגיד לכולם מה אתה עשית, מה קרה איתך בדיוק ביום, קח אותנו אחורה ליום הזה. כדי להבין את היום צריך להבין, אני הייתי באותו תקופה, זה לפני כשנה וחצי, בחודשים שלפני התאריך הזה היה בישראל 2 תהליכים שהשפיעו על הציבור. תהליך אחד שהיה מאוד חזק שהשפיע על הציבור, זה הבחירות. אני תרמתי לקראת הבחירות האחרונות יחד עם כל השותפים שלי, ופעם הצלחנו להוריד מסדר היום את המילים שוחד, מרמה והפרת אמונים. בשלושת מערכות הבחירות שקדמו להם הימין לא זכה ברוב מוצק ונאלץ לעשות קומבינציה של ראש ממשלה חלופי, אז עם גנץ, אם תזכרי, זה היה קושי גדול, ויצרו חוקים מיוחדים איך מנהלים ממשלה עם 2 ראשי ממשלה שמתחלפים ביניהם למשך זמן. אבל בבחירות האלה הצלחנו להוריד כתוצאה מהפעילות שלנו. האולפן הפתוח היה גם צוות 315 שהצטרף לאולפן הפתוח ב-2022, שפרסם מחקר שהם עשו עם מאות מתנדבים, למה כל הסעיפים בכתב האישום שמייחסים, זה 351 פריטים שמייחסים לנתניהו, כביכול איזה הטיית סיקור, והיום קוראים לזה, לא יודע, שוחד הפכו את זה. לא מצליח להבין איך ידיעות עיתונאיות יכולות להפוך לשוחד, אין דבר כזה בשום מקום בעולם, גם לא בישראל, זה המצאה שהמציאו את זה כאן.
אז הצוות הזה, שמושיק קוברסקי היה אחד המובילים שלו, וגם אנשים נוספים שאני אבקש סליחתם אם לא נזכיר את כל השמות, אז הם גם כן פרסו בפני הציבור את האמת. אז אני הייתי באותו זמן בשיא האטרף בנושא של הרוגלות. הפעילות שלי כדי להביא ליצירת ועדת חקירה של הרוגלות הייתה מאוד אינטנסיבית, ויושב ראש ועדת החוקה, חוק ומשפט, חבר הכנסת רוטמן, נתנה לי הזדמנות להופיע בפני הוועדה, ויש שם סרטון שזה מה שנקרא לפנתיאון, שנתן לי 10 דקות, ב10 דקות עממתי את הוועדה, וזה שינה פאזה גם אצל רוטמן וגם אצל אחרים, שחייבים להקים ועדת חקירה לנושא הרוגלות, ושהמשטרה והפרקליטות משקרים, ומסתירים כמובן את הנוכחות של השב"כ בפעילות של הרוגלות. ואז קמה ועדת חקירה, בהחלטה של שר המשפטים, יריב לוין, באישור הממשלה, והיא קיבלה סמכויות של ועדת חקירה, מה שנקרא ממלכתית, ועדת חקירה מלאה עם סמכויות מלאות, והתחילו להתמקם בירושלים, וקראו לי לשיחת הכנה אצל הצוות המכין, שזה עורכי דין וכאלה שגייסו לעניין. בשיחת ההכנה הראיתי להם כמה מהחומרים שאני עתיד להציג בפניהם, והראיתי לך את הכמות, והם נתנו לי כמה כיוונים שמעניינים אותם, למשל, איך הקשר בין המשטרה לשב"כ, ולמה השב"כ הוא שעשה את האזנות הסתר עבור המשטרה באותם שנים. אבל קרה דבר מדהים, שהוגש בג"ץ על ידי ראש השב"כ הקודם, היועמ"שית, היועצת המשפטית, הצטרפה לשב"כ, ועד היום הוועדה הזאת תקועה, לא יכולה לחקור, והדיון הקרוב יהיה באמצע מרץ, שבו הבג"ץ עוד יעסוק ויחליט אם אפשר לתת לוועדה הזאת לעבוד. אז בינתיים הוועדה נתקעה, אבל אני המשכתי בחומרים לאסוף ולצבור, ואז התגלה לי דבר שאני הייתי די עמום, שיש פער אדיר במידע שנוגע לרצועת עזה, פשוט פער אדיר, שאני גיליתי אותו תוך כדי עבודה, והכנתי מאמר מקצועי מאוד עמוק, על הנושא של המודיעין ברצועת עזה, ואיך במקום לאסוף מודיעין על רצועת עזה, השב"כ אוסף מודיעין על הימין, על נערי הגבעות, על אבי גרייס ועל כל סביבת נתניהו. זה מה שהיה בשנים האלה. רגע, תן לי לעצור אותך שנייה, סליחה, בגלל פשוט לאנשים שלא מבינים מה זה בכלל ועדת הרוגלות, אם אתה יכול לסכם על מה מדובר בכלל במשפט, מה בדיוק יש בוועדה. במדינת ישראל היו באותה תקופה כמות גדולה מאוד של חברות שעוסקות בהאזנות סתר, בעברית פשוטה פריצה למערכות הסלולר והמחשבים של האזרחים. ישראל הייתה המובילה, והחברה המובילה, אבל היא לא היחידה, נקראת NSO, כלי שלהם היה פגסוס. פגסוס היה בעיקר באותם שנים שאנחנו מדברים של תפירת התיקים, בעשור הקודם, בעיקר בשב"כ. המשטרה נכנסה לזה, אחרי זה סך הכל יש למשטרה 12 כלים, הכלי המרכזי הוא אגב נקרא סלברייט, זה הכלי המרכזי. מה שקרה, הכמות של הצווים שהוצאו בישראל כדי להזין בסתר לתושבי מדינת ישראל בשנים ההם היה בהיקף של 110 עד 130 אלף צווי האזנות סתר מכל הסוגים בשנה. 110 עד 130 אלף צווי האזנות סתר בשנה, על מדינה של 9 מיליון תושבים, אנחנו היום כבר 10. ארצות הברית, רק לשם ההשוואה, ארצות הברית 350 מיליון תושבים, בארצות הברית בשנה יש בסביבות 2,400 צווים, כל ארצות הברית. אז רק לשם ההשוואה, אין דבר כזה, זה לגמרי הנושא של האזנות הסתר, וזה הפך להיות כלי מרכזי, במקום לחקור, אז תופסים סמארטפונים, מחרימים סמארטפונים, חודרים למחשבים, חודרים לעננים, פורצים לעננים הבינלאומיים. אם יש לך, אני לא יודע איזה סמארטפון יש לך, נניח יש לך אפל, סמארטפון של אפל, אז הסמארטפון אפל, אוטומטית, כל מה שיש בסמארט, זה יש לך אפל? כן, אייפון. אז תדעי לך
ברגע שאת פותחת נרשמת ל-iCloud אוטומטית, בלי זה את לא יכולה להיכנס לסמארטפון, בפעם הראשונה, ואז את רשומה ב-iCloud, זה הענן של אפל. אז היו מוציאים צווים, אלפי צווים, כל שנה, בישראל סודיים, והם מוציאים את החומר של מחזיקי האייפון בישראל, ככה בענן של גוגל, וככה בענן של פייסבוק, ווואטסאפ, וטלגרם וכדומה. זאת אומרת, שואבים לא רק מהמכשיר עצמו, אלא מהעננים שקשורים למכשירים בכל מיני שיטות, ואם יהיה לי זמן אני אפרט את כל השיטות, יש 15 שיטות של חדירה. הוועדה הייתה אמורה לחקור את השערוריה הזאת, בעקבות פרסום שהיה בכלכליסט, כלכליסט התחילו לעסוק בנושא של פגסוס, וסיפרו לציבור את הסיפור הזה, אני חשפתי אותו כבר 10 שנים קודם, אבל לי לא הקשיבו, לכלכליסט שזה של נוני מוזס כן הקשיבו, אבל הם מהר מאוד כלכליסט ירדו מזה, למה? פתאום אנשי הימין ונתניהו אמרו רגע, אבל קודם כל האזנתם לנו, לאנשים שלנו, אז בואו עכשיו נחשוף, ואז הם הבינו שהמחשבה שלהם של להגן על הציבור הייתה קצת מוטה, כי החשיפות עוזרות לימין, אז הם קצת ירדו מהסיפור הזה, אבל אני ואחרים לקחנו את ההובלה של הנושא של הרוגלות. אז מהסיפור של הרוגלות הגעתי למחדל של האיסוף מידע על עזה, ועכשיו אני מגיע לשבת ה-23/10/23, אני ביום שישי גמרתי את יוטה לפני האחרונה, העברתי לתגובות, ויש לי אנשים שעוזרים לי שיתנו לי הערות, ותכננתי במוצאי שבת להעלות את הכתבה, ובכתבה הזאת היה גם אזהרה שאנחנו עומדים בפני אסון, ואני פרסמתי במהלך השנה קודם, פרסמתי קרוב ל100 ציוצים, שאמרתי שבגלל המהפכה המשפטית שגרמה לסרבנות וכו' וכו', תחומים שאני לא עסקתי בהם, אבל הם היו ברקע של העבודה שלי, יובילו לידי כך שיהיה קטסטרופה, ולאותם אנשים לא אכפת שיהיו אלפים ועשרות אלפי הרוגים, העיקר שביבי לא יהיה בשלטון. זה היה תפיסת העולם שלהם, ופרסמתי את זה במשך כשנה וחצי, שנתיים, באותו זמן לפני תחילת המלחמה, בתור טיזרים וציוצים שלי, שזה היה רקע לכתבה שהכנתי, כתבה מאוד רחבה בנושא הזה. והגיע שבת, התעוררתי ב6:30 באזעקות בראשון, ונכנסתי לממ"ד עם אשתי, וזהו, והתחלתי להתקשר, ימינה לשמאלה, ופתחתי את הטלוויזיה, ובערך ב7:30 נדמה לי, כבר התחלתי לראות בשידורים, אולי זה היה לקראת 8, שאני רואה פתאום נוח'בות, נוסעים להם, זה היה בשדרות, או באופקים, זה היה בשבילי שוק נוראי, והאזעקות היו כל הזמן, לקראת הצהריים, כבר קצב האזעקות קצת ירד, פחת, ואז יכולתי לעזוב את הממ"ד ולחזור לחדר העבודה שלי, שאני כרגע נמצא בו, ולהתחיל להעלות את הכתבה ולהסביר למה הגענו לזה שיש הפתעה, ולמה יש כאוס כזה. אני לא ידעתי אז את כמות ההרוגים וכדומה, זה התחיל לצאת רק למחרת, כמות החטופים, 250 חטופים, 1200 הרוגים, כמות הפצועים שאנחנו יודעים היום, זה גם כן מספרים מזעזעים, רק משרד הביטחון הכיר עד היום ב13,000 פצועים, וביטוח לאומי כ20,000, אנחנו מדברים, ועוד יש לנו מאות אלפי מפונים, מדברים על תופעה שלא היה, כישלון שלא היה מאז, כישלון מרד בר כוכבא, בהיסטוריה של מדינת ישראל ועם ישראל, במלחמת השחרור היו קרבות כושלים, אבל לא היה דבר כזה קטסטרופלי, כמו שהיה כאן. וזהו, והעליתי את הכתבה, והיה לי רעיון ראשון למחרת, לא ביום ראשון, ביום שני בבוקר, היה לי רעיון ב-TOV שעלה ביום שלישי, כי הם גם היו עמומים ממה שאני חושף, ומאז אני ממשיך בחשיפות, כיוון שהצטברו המון דברים לאורך הדרך, שהייתי חושף ראשון או יחידי, כולל המרגל הסודי, כולל ההנחיות של הפצרית, ואני אנסה להעלות את בכתבה, את השאר, את האתר, וזה, אני אעלה אותו, אני אראה, אנשים רואים את האתר? כן. כן, אז ככה, אז כאן באתר למעלה אנחנו רואים את הכתבה על
היום השמיני של העדות של פילבר, הסרטונים זה הכתבה שנייה, והכתבה שלישית זה כתבה שנמשכת מאז. מאותו יום אני אלחץ. אקטואליות יהודית, כן. אפתח אותה, אתם רואים, התאריך הוא 10/10, כן. גמרתי לערוך אותה ב10/10, והיא כוללת את המחדל, את הרעיון הראשון, וכמובן מסמכים ועדכון, וכל החומרים שקשורים לעניין הזה, וזה כמובן מעודכן, זה כמות עצומה מאוד של חומר שקשורה למחדל, וזה מעודכן עד היום. ובמקביל רצו כמובן דברים נוספים, וזה הנושא של המרגל הסודי, וזאת הפרשה הזאת של המרגל הסודי. אני לא יודע אם יהיה לנו זמן לעסוק בסיפור הזה, פרשה מאוד מאוד מדהימה שהתרחשה בפיקוד דרום, ויש פרשה, יש כאן את הנושא של הפגסוס, שאני כתבתי אותה לפני המלחמה והיא נמשכת, הנושא של הצוללות, סיפור, ויש כאן את הנושא של היועמ"שית, עם כל החומרים שנוגעים, שאנשים טוענים שזה לא היה ולא נברא, אז אני מביא כאן את החומרים שנוגע להוראות הפתיחה באש, שגרמו לכמות עצומה של נפגעים הרוגים בעניין, וגרמו לשיתוק של חיל האוויר ולצרות גדולות, ולמעצר של חיילים בהאשמות שווא, את כל מה שקרה עם הנוח'בות, וזה סיפורים מפה עד הודעה חדשה. זה הסיפור של האתר, ואז שמי שרוצה יכול להיכנס לאתר ולראות את החומרים, אם הוא לא מאמין למשהו, שיסתכל, יוכל לראות, יש שם, אמרתי, כ-45,000 מסמכים, זה המון, ברור שבן אדם רגיל לא יכול, גם אני כבר לא יכול למצוא מסמכים בלי כלי החיפוש, זאת אומרת, אני צריך להשתמש בכלי החיפוש כדי למצוא מסמך בגלל הכמות. נכון שאני אצלי בארכיון, אני סידרתי את זה לפי שנים ולפי נושאים, אבל בגלל שזה כל כך הרבה נושאים, כל כך הרבה שנים כבר, שאני עוסק בזה, אין יכולת להתמצא, אבל כל הזמן אנשים פועלים, יש לך את המסמך הזה, יש לך את הזה, אני עושה חיפוש ואני מעביר לאנשים, כל יום יש לי פניות של אנשים שמבקשים ממני מסמכים, כאשר הפכתי גם להיות ארכיון של מידע בנוגע למחדל ולמלחמה. לדוגמה, אתמול היה לי שיחה עם האמא של אחת התצפיתניות שנהרגה, ומנהלים מאבק מאוד קשה לשמוע את ההקלטה של הבת שלה, של התצפיתנית שנהרגה, ועובדים עליהם בעיניים, ולא השמיעו להם את ההקלטות, מחקו חלק מההקלטה, הם ערערו על זה, הגיעו לראש אכ"א, הצבא, וגם אצלו היו הקלטות מחוקות. זה פשוט דברים מזעזעים, מה שעושים כדי לטייח את האמת. אז זה כל יום אני נתקל הצורך הזה לסייע לאנשים, ואני ממשיך כמובן בחשיפות, יש לי חשיפות בסביבות בין 10 ל-20 חשיפות בלעדיות כל שבוע, ככה כבר מאז 25 שנה שאני עובד, אבל מתוך זה 19 שנה אני עיתונאי חוקר, לפני כן הייתי עיתונאי מקצועי, אז כמעט לא היה, החשיפות לא היה המרכז, מאז שאני עיתונאי חוקר, אז זה מתרכז בחשיפות, אז זה בערך 19 שנה עיתונאי חוקר, ומאז 2013 עד היום, אני עם שזה 12 שנה עם האתר, שכל החשיפות עולות לאתר, והשאר אני מפיץ ביוטיוב ומקומות, הרבה אנשים עוזרים לי כמובן בעניין הזה, ואני מודה להם, זה אנשים שבדרך כלל מאחרי הקלעים, אבל מרגישים חובה וצורך להפיץ את האמת, וזה מאוד חשוב, הקטע הזה של העזרה, כי אני סך הכל אדם בודד, אשתי עוזרת לי בהגאות ובהעלאת חומרים, אבל ולפעמים יש לה גם רעיונות משל עצמה שהיא נותנת לי, וזה מאוד חשוב. אבל זהו, אני בן אדם, אין לי מפעל, אין לי הכנסות מזה, זה הכל בהתנדבות מהפנסיה שלי, וגם אני נכה צה"ל, אז מהתגמולים שאני מקבל במשרד הביטחון, זהו, אני חי על חשבון הציבור, מהפנסיה המשטרתית ומהתגמולים של נכי צה"ל, גם יש קצבה קטנה לשבויים, אז גם מזה, אז זה ההכנסות, והכסף יוצא, אני מוציא בסביבות כ-30,000 שקל לשנה, מאז שהפכתי להיות עיתונאי חוקר,
כדי לקיים את התחקירים, כי אני קודם כל צריך להחזיק את העננים, את המשאבים, את הפס הרחב לאינטרנט, המחשבים, וכך הלאה. אני נפגש עם מקורות במסעדות, אני משלם על הארוחה, אני לא רוצה שהמקור ישלם על הארוחה, וכך הלאה. אז יש לי הוצאות, וזה לא מעט. כמובן שההוצאות הגדולות על עורכי הדין, שאני נאלצתי לקחת את מיטב עורכי הדין, כדי שיסייעו לי בתיקים שתפרו לי עצמי. אני תיארתי לעצמי שכמו שתפרו לנתניהו ולאחרים תיקים, אז גם לי יתפרו, וזה באמת קרה, אבל עורכי דין טובים, אני בטוח שהם יעשו את המלאכה ויסיימו את העניין בהצלחה. בכל אופן, אני לא נרתע מהתהליכים האלה, וגם כל האנשים שאני עובד איתם, אלה אנשים שלא נרתעים מהאיומים ומההפחדות וכל השקרים, שאנחנו היום די באופטימיות, מפני שבארצות הברית מתחילים להוציא את האמת, קודם כל כמה כסף זרם מארצות הברית, מ-USAID וארגונים נוספים לישראל, וכל הדיפ סטייט הזה שבארצות הברית מתחיל להתמוטט וליפול, ויש שם אנשים טובים, פרו-ישראלים, ציונים אפילו, והייתי אומר, ושיש להם השקפות עולם שממש מתאימות להשקפות העולם שלי ושל אלה שאני קשור איתם ועובד איתם. אז אני אופטימי שזה יחלחל גם למדינת ישראל, וגם התחילו פה תהליכים. הרמטכ"ל מסיים את תפקידו, ואני הצעתי כבר לשר הביטחון לזרוק אותו, שר הביטחון התחלף, יש כרגע שר הביטחון טוב, צריך להעיף גם את ראש השב"כ, את הפצ"רית, היועמ"שית, סך הכל 6-7 איש, אם יעיפו אותם בישראל, אז הכל ישתנה. למה? כי זה הקור, הבעיה של הדיפ סטייט הוא 6-7 אנשים, אני לא מדבר על בעיה של בית המשפט העליון, אני לא אתייחס, יש לזה מומחים טובים ממני להתייחס לבעיה של בית משפט העליון שמחליט החלטות בלי חוק, בלי כלום, ממנה את עצמו לנשיא וכל זה, זה נושא מעניין בפני עצמו, אבל יש לזה מומחים טובים ממני בעניין הזה שמובילים. אז אני מניח שאת גם ראיינת אחד או שניים מהם עד היום, אז אני לא אכנס למשבצת המומחיות שלהם. אבל במשבצת המומחיות שלי אני ממשיך לחשוף, וזה מאוד חשוב, מפני שאנחנו מדברים כאן על אוכלוסייה שמקבלת מ3 ערוצים קבוע, 11, 12, 13, וגם חלקית מהערוץ הרביעי שצמח כאן, זה ה-24, מקבלת רעל, שקר, ספינים והסתה פרועה, יום יום, שנים. זהו, רציתי להגיד לך, בזמן שאתה עבדת בכלל על הפרשייה, עדיין עובד על ועדת חקירה לרוגלות, שבתקופה הזאת לפני שהתחילה בכלל המלחמה של 7 לאוקטובר, בכלל כולם היו עסוקים במיינסטרים, בתקשורת המיינסטרימית, דיברו על הפגנות בכלל, זהו, לא דיברו על שום דבר. זה מה שהעסיק את הציבור, למעט הציבור שאני נמצא בו. הציבור שאני נמצא בו הוא ציבור שונה לחלוטין. רק כדי לסגור את הקטע, אני אלך אחורה, וזה הספר שאני הוצאתי לקראת סיום הקדנציה שלי. אז הוצאתי ספר שנקרא אבי וייס בשבי המצרי, הוא כבר אזל מהחנויות, אבל יש פרקים, גם אצלי באתר וגם באינטרנט, יש פרקים מהספר, ויש פה גם תמונות, איך נראיתי, שחזרתי מהשבי. אני חזרתי, ההורים שלי לא חיכו לי, כי כפי שאמרתי, אני הייתי נהדר, הייתי נחשב כמת, והוביל אותי בית חולים תל השומר, שם עברתי ניתוחים, הצילו לי את הרגליים וכך הלאה, וזה בהחלט היה רגע חשוב מאוד. אפשר לראות איך אני נראיתי שחזרתי, כן, זה אני, וזה כאן אחותי, אמא שלי, וארוסתי דאז, ואחי, וזה אני ככה במיטה. אז קצת הבדל ממה שהייתי היום, אז כך שהחזרת השבויים החטופים היום כמובן מעוררת אצלי הרבה מאוד זיכרונות, וגם ראיינו אותי ספציפית כמה ערוצים לעניין הזה, כולל איך להתנהל מול המחבלים,
אני מזכיר, יש לי כאן מאחורה, כל התעודות שלי כאן, והתעודה הזאת כאן זה טאג של ספיישל אג'נט, שקיבלתי בהכשרה בארצות הברית, בתור מומחה למשא ומתן. גם קיבלתי תעודה שנמצאת כאן, שאני אורח של המחוז בטן רוז', שם הייתה הכשרה במתקן ממשלתי, משטרתי, ושם נתנו לי שם גם תעודת אורח כבוד שלהם, אז אני תולה את זה על הקיר. כמובן שהתעודות של ההשכלה שלי נמצאות שם, אז אמרתי שאני מהנדס, אני עושה תואר ראשון ושני, ועשיתי עוד תואר בנושא של תקשורת מחשבים, כדי להיות כתב מקצועי טוב. אז כך שהתארים האלה עוזרים לי כמובן, שלא יוכלו לעבוד עליהם במסמכים. אני קורא מסמכים בצורה מצוינת, מזהה זיופים, מזהה מתי המסמך נכון, איך מסמכים קשורים וכך הלאה. לא די ההשכלה המשטרתית שלי כקצין משטרה, אלא גם ההשכלה הפורמלית שקיבלתי במהלך הקריירה שלי, וזה כמובן מסייע לי בחשיפות, וזה כמובן תורם לכך שאני יודע לקשר. האם אני רואה מסמך מסוים, אני מיד יודע לקשר איפה ראיתי אותו בעבר ואיך הוא קשור, ואז אני יוצר שרשרת ומגיע לפענוח. זה פחות או יותר שיטת העבודה שלי, כן. אני רק רוצה שנייה לחזור אחורה, שקודם כל לגבי האתר שלך, אנחנו כמובן, אני אקבל ממך אחר כך את כל הכישורים, ואנחנו נוסיף אותו בתחתית הוידאו, שאנשים יוכלו לעקוב אחריך ולהירשם אם יש לך נוז. לא, האתר הוא פתוח, אין צורך להירשם. אדם, יש שם הרשמה, אבל היא כלום, אין לה שום ערך. היום אתה נרשם, אתה שם את זה בבוקמרק של הדפדפן, ככה זה הרשמה הכי טובה, כן. כן, אוקיי, מעולה. והספר, האם אפשר למצוא אותו בחנויות או אונליין? לא, זה כבר נגמר, יצאו אז 2 מהדורות של הספר, זה היה הספר הראשון שכתב שבוי, מהזיכרונות האישיים שלי. אגב, את הספר הזה, הוא נכתב בצורה מאוד מוזרה. אני הייתי קרוב לחודש בבית החולים, וארוסתי דאז, והיום אשתי, הייתה כל יום ליד המיטה שלי, והיא הייתה כותבת, היה לה מחברת ענקית כזאת, והייתי מכתיב לה את כל מה שקרה במלחמה ובשבי. כי הזיכרון שלי היה טרי, אסור היה לי לדבר, כיוון שאסור עלינו השבויים לדבר, והיה לנו איש ביטחון שדה בביתן שדאג שלא נדבר, אבל להכתיב לאשתי יכולתי. אז היא כתבה, ואחרי שהחלמתי וכדומה, וחזרתי ללימודים וכולי, שמתי את הספר הזה בצד ולא עשיתי איתו שום דבר. ושהתגייסתי מלא, זאת אומרת, הלכתי לקורס קצינים במשטרה, ונהייתי איש קבע במשטרה, לא רק סטודנט שוטר, שזה משרה זמנית, אלא כמשרת קבע. אז שמתי את הספר בצד, לא עשיתי איתו כלום. ככה הוא שכב לו בשקט, עד סיום ה-27 שנות שירות. לקראת סיום השירות שלחתי את החוברת, את המחברת הזאת, בכתב יד של אשתי, להוצאה לאור של משרד הביטחון. הם נפעמו מהעניין הזה, היה השבוי הראשון שכותב זיכרונות של אמת, והם אמרו, אוקיי, אנחנו מבקשים רק שתעשה אימות לכל מה שכתוב שם. אז אמרתי, תנו לי אישור כניסה לארכיון צה"ל, נכנסתי לארכיון צה"ל, ישבתי שם כמה ימים טובים, עשיתי אימות מול המסמכים בארכיון, תיקנתי כמה דברים פעוטים, הם שלחו את זה לצנזורה הצבאית, הורידו כל מיני דברים טיפשיים מהצנזורה, והספר יצא, וזכה להצלחה אז, ונמכרו 2 מהדורות, אבל אחרי זה כבר זה הפך להיות לא רלוונטי. כמה עמותה של השבויים, וגם שבויים אחרים התחילו להוציא ספרים, היום יש הרבה ספרים של שבויים, אז זה הפך להיות למוצר שהוא לא אטרקטיבי כבר יותר בשוק, ולא היה טעם להוציא מהדורה שלישית. אז אין, לפעמים אפשר למצוא, יש בוקלי ויש כל מיני אתרים שמוכרים ספרים יד שנייה, אז אולי אם מישהו רוצה אז יכול לקנות ספר יד שנייה. אבל באתר שלי וגם באתר של רים בלילה, שזה העמותה שלנו של השבויים, אז יש כמה פרקים. באתר שלי יש נדמה לי כ10 פרקים מתוך הספר שאשתי פשוט הקלידה, כי אז הוצאת ספרים לא הייתה במחשב, זה לא קיבלנו, זה היה בדפוס בשיטות
ישנות, אז לא קיבלנו חומר מחשב שהיינו יכולים להפיק ממנו את הספר, אז כדי להפיק ספר חדש צריך להקליד אותו מאפס, אז אשתי הקלידה כמה פרקים, כל פעם ביום כיפור, שהיה לנו צורך להזכיר את הנופלים, את החברים הנופלים שלי, אז העליתי פרק באתר שלי, אז אפשר למצוא באתר כמה פרקים מאוד מרגשים. אנשים שקיבלו את הספר סיפרו לי שהם התחילו בעמוד הראשון ולא עזבו את זה עד שגמרו את הספר. כל מי שנתתי לו את הספר בזמנו זה מה שדיווח לי, הוא פותח אותו וגומר אותו בפעם אחת, לא משאיר סימניה כדי לקרוא. אז זה הסיפור ההיסטורי. אני אשמח גם לקרוא אותו פעם, אם תוציא עוד מהדורה. אין סיכוי, אני לא יודע, אולי אני אתן את זה לסריקה, ושמישהו, היום יש יכולת שאתה עושה סריקה, לעשות פענוח אותיות, OCR זה נקרא, ולהפוך את זה לדיגיטלי, אולי אני אעשה את זה פעם, כרגע זה לא בתוכנית, יש לי משימות יותר חשובות. כן, כמובן, אני חושבת שכולם היו, תראה, אני רוצה שנייה לדבר איתך, לגבי כל הרעיונות שעשית, אני הסתכלתי על הרעיונות שעשית בעיקר עם אקטואליה יהודית, שאתה דיברת ב10 לאוקטובר על השיתוק מודיעיני מוחלט, מאוד מפורט, רעיון מעולה שאתה מדבר על כל המערכות מודיעין למיניהם, אוסינט, סיגניט, שפשוט השתתקו, והיה מערכת אחת ספציפית שאוסינט, שלא הייתה תקינה מאירועי שומר החומות עד היום. עד תחילת המלחמה, נכון. כן, היה לך עוד רעיון ב-31 לינואר על הפצ"רית והיועמ"שית לגבי מבצע להחזרת החטופים, ואחר כך עוד רעיון, אני אוסיף את הקישורים כי אני חושבת שזה רעיונות מאוד מעניינים, על הביקור שלך בעוטף עזה ועל כל הדברים הנוראים שגילית יותר מאוחר שקרו ב7 לאוקטובר לאנשים שלצערנו סבלו, היו צריכים להירצח בדרכים מאוד נוראיות ונחטפו ונפצעו גם והיו צריכים לראות דברים נוראים. אני רוצה לשאול אותך, כאילו, כי את כל הרעיונות האלה הם כבר קיימים, הם כבר בחוץ, אני לא רוצה לחזור אחורה לדברים שכבר אמרת, אבל אני חושבת שכולם מעניין מה באמת היום המסקנות שלך לגבי ה7 לאוקטובר, גם אתה שלחת לי איזה עוד רעיון, שאני גם מוסיף את הקישור שלו, שאתה נתת ממש רשימה של שמות, שזה היה נראה לי רדיו דרום, לא, אני לא זוכרת איזה רדיו זה היה, סליחה, אבל ממש... אשקלונית אני חושב, כן. כן, כן, בדיוק, ואתה נתת ממש רשימה של שמות, מי אחראי, אז באמת מעניין לדעת, כאילו, מה המסקנות שלך ומה לפי דעתך ניתן לעשות גם... כרגע אנחנו נמצאים בנקודת מפנה היסטורית, מפני שאנחנו עצרנו את המלחמה בשתי חזיתות, למעשה יש 7, אבל ביהודה ושומרון עדיין יש פעילות, עם התימנים בינתיים זה קצת מוקפא, ובכל מקרה כנראה שזה בעיה של האמריקאים והכוח הבינלאומי שנמצא שם, ואולי גם אנחנו נעשה, והאיראנים זה עדיין בסימן שאלה, אבל מבחינת הפסקת אש, עשינו הפסקת אש מול החיזבאללה, בעקבות הצלחה יוצאת מן הכלל, שההובלה של זה של המוסד. אנשים שואלים אותי, ואני גם אומר להם את זה בפשטות, למה היה הצלחה מודיעינית כזאת גדולה בלבנון, וידענו איפה כל מפקד, אפילו זוטר בחיזבאללה, לאן הוא הולך, עם מי הוא נפגש, מי החברה שלו, מתי הוא קונה ואיפה הוא בכל רגע. פשוט מפני שהמוסד לא היה מעורב כמעט לגמרי. היו לו גם כן סטיות, אבל לא כאלה כמו השב"כ, לא היה מעורב במהפכה, מה שנקרא, במאבק במהפכה המשטרית, המשפטית, ולא היה מעורב במהפכה שניסו לעשות פה, והצליחו בחלקה נגד נתניהו. ההצלחה הייתה לדוגמה שבלמו אז את הפיטורים של גלנט כשר הביטחון, אם את זוכרת את
האירוע הזה, וכמובן פסקי דין הזויים, והמוסד עסק יחד עם הזרועות האחרות של אמן שהיו שם באזור הצפון, יחידות של הסוכנים 540 ויחידות אחרות, הבלון לא כל כך עבד של חיל אוויר, אבל היחידות שטח של המודיעין והמוסד כן עבדו בלבנון, כי הם היו מרוכזים בחיפוש של התנהלות האויב, והכינו לו גם הפתעות. לעומת זאת, ברצועת עזה קרה דבר נוראי שעד היום לא תיקנו אותו. הצבא תיקן חלק מהנושאים, השב"כ תיקן חלק מהנושאים, והדבר הזה התחיל בימיו של אריק שרון. אריק שרון, זיכרונו לברכה, שהיה ראש ממשלה, הגיע לפתחו בעקבות דוחות ודוח מבקר המדינה וכדומה, למי אחראי למודיעין בעזה. היה אז דיונים, השב"כ אחראי למודיעין בתחום הערבי ביהודה ושומרון, אבל עזה אנחנו התנתקנו, שרון עשה את הפינוי הגדול, אבל מי אחראי למודיעין אחרי שהתנתקנו מעזה, מי אחראי? ואז הוא החליט שזה יהיה השב"כ. המוסד ניסה לערער על זה וניסה להיכנס לרצועת עזה, אבל השב"כ דאג לסלק אותם. המודיעין הצבאי, כולל 540, סילקו אותם, השב"כ סילק אותם מעזה, והתוצאה האומללה של התהליך הזה, שמערכות האיסוף המודיעין, שיומינט, יומינט זה אנושי, הסיגינט, הסיגינט זה האזנות סתר, יפנו כלפי יהודים למעשה, נערי הגבעות, ימין, נתניהו, זה היה עיקר עיסוק עם אלפי צווים בשנה, עשרות אלפי צווים בשנה, האזנות סתר לא חוקיות, זה היה עיקר העיסוק של השב"כ והמערכת הסיגינט סייבר המשטרתית במשך יותר מעשור, ולמעשה היינו עיוורים לחלוטין ממה שהמחבלים מתכננים לעשות, והם תכננו את הטבח הזה במשך שנים, רק היינו עיוורים, הייתה קונספציה שגם השב"כ ואחרים היו חלק מזה, והם לא רק שהיו עיוורים, הם האמינו שאם נדאג להם לפרנסה, דיינו להכניס פועלים, ושהכסף הקטרי ייכנס בפנים, זה יעשה אותם אנשים מאושרים, והם לא ירצו לחסל אותם, ולא ירצו לממש את מה שיש באמנת החמאס. תפיסות עולם הזויות לחלוטין, של אנשים שגם רובם לא מדברים ערבית, וזה הוביל להידרדרות מוחלטת. ההידרדרות הזאת התחילה למעשה עם, ניקח את המשפט של אהוד ברק בתור רמטכ"ל, שאנחנו צריכים צבא קטן וחכם, אז היה לנו צבא קטן ולא חכם. מה שעשו, פרקו. אני רוצה רק כדי לתת סדר גודל של הבעיה, אני במלחמת יום כיפור הייתי בחטיבה 600, שריון, אוגדה של אריק שרון, במלחמת יום כיפור היו 2.9 מיליון תושבים במדינת ישראל, 2.9 מיליון, באותו זמן היו 22 אוגדות לצה"ל, 22 אוגדות, 22, אנחנו קופצים עכשיו, 1973, קופצים קפיצה ל-2023, מדינת ישראל גדלה מ-2.9 ל-9.1 מיליון תושבים. כמה אוגדות היו זמינות לצה"ל בערב המלחמה? 4. זה דבר מזעזע, הפירוק הזה של צה"ל, אחרי זה הגדילו את זה, כמה ימים אחרי זה היה כבר 6 עם גיוסי המילואים וכדומה. 6 אוגדות, לעומת 22 על אוכלוסייה שהיא שליש אוכלוסייה במדינת ישראל במלחמת יום כיפור. זאת אומרת, היה כאן הפקרות מוחלטת, שראשי הצבא צמצמו יחידות, כולל החטיבה שלי, שצמצמו ופרקו את חטיבה 600, אני לא הבנתי למה, לא הייתי בתוך העניינים האלה, הייתי כבר עיתונאי בתחום התקשורת, זה לא היה הנושא, אבל כל שנה הייתי הולך להזכרה ולאירועים של החטיבה, והייתי חבר בעמותת יד לשריון, הייתי באירועים שם ושמעתי על הפירוק של האוגדות והחטיבות, לא קלטתי את עוצמת הברוך הזה, אבל זה היה מטורף לגמרי, פירקו יחידות, כולל תותחנים, כולל חי"ר,
וכדומה, והשקיעו הרבה מאוד ביחידות מיוחדות, שיש המון יחידות מיוחדות שהן לא אלה יחידות שכובשות ותופסות שטח, או יכולות לנצח את האויב, הן טובות לפעולות חד פעמיות, לבצע, אבל לא לצורך כיבוש שטח. צורך כיבוש שטח וניצחון על האויב, אתה צריך אוגדות שריון, הרבה אוגדות שריון שאין. עכשיו מתחילים לבנות, בנו אוגדת שריון אחד מאלתורים של טנקים ששיפצו אותם, אבל צריך לבנות הרבה. אנחנו עדיין חלשים בנקודה הזאת של אוגדות השריון. אז עשו צבא קטן וטיפש, במקום צבא חכם. איך? למה אתה חושב שפירקו כל כך הרבה אוגדות בצבא? כדי לחסוך את הכסף, ואת הכסף הזה להעביר לפנסיות של הקציני קבע ולתנאים שלהם. כל מה שעניין אותם, תראשי הצבא, וזה דבר מדהים, התהליך הזה שגם בני גנץ עמד בראשו, ואחרים, זה לדאוג לפנסיות של הצבא, הגדילו את הפנסיות של הצבא לשמיים, אנשים בכירים בצבא קיבלו 60, 80, 100 אלף שקל לחודש, רכב צמוד, נהג צמוד, לשכה, וזה 50 איש מסביבם רק משרתים אותם, על מה? על מה? ראש הממשלה לא מקבל משכורת כזאת, על מה? ואם זאת התוצאה שאתם לא הבאתם ביטחון למדינת ישראל, על מה שילמנו? זאת אומרת, כל מה שהם דאגו לעצמם, וכל מיני תרגילים של זכויות, זה פשוט נהיה מטורף העניין הזה, שדאגו לעצמם, והיותר חמור שבתוך הצבא צמח תהליך שהיה גם קשור לבג"ץ, של דאגה לזכויות של הערבים, ונתנו זכות עמידה למחבלים, גם היום, בסביבות בין 10 ל-30 בג"צים כל יום בין 10 ל-30 בג"צים של מחבלים, הם יכולים להגיש בג"ץ מהכלא, משלמים אגרה קטנה והם מגישים בג"ץ והבג"ץ דן, והארגונים של המחבלים ושל העזתים וזה דנים, כל שבוע יש לפחות 5-6 דיונים שדנים בתנאי החיים שלהם. הזה היה הבג"ץ הכי הזוי, זה הבג"ץ סקביאס, אני לא יודע אם את יודעת מה זה סקביאס, סקביאס זה פרושים קטנים שיש בסמיכות. אוקיי, כמו bed bugs. כן, נכון, אז היה בג"ץ שבו הנציגים של הנוח'בות, של המחבלים שרצחו ואנסו וזה, באו בטענות שבסמיכות יש סקביאס, אז היה בבג"ץ 2 דיונים על הסקביאס בסמיכות שלהם, והיו צריכים להסביר להם איך מחטאים את הסמיכות וזה שלהם, וצריכים ואז שופטת העליון נסע לבקר את הנוח'בות וקבע שחייבים לתת 2 סמיכות לכל נוח'בה, לא אחד, אז הסמיכות צריכות להיות מכותרות, בזה עסקו, זה היה הראש שלהם, עסקו בזכויות שלהם, והוראות פתיחה באש גרמו לכך שהן עד היום סודיות, שאסור לירות אם פוגעים בבלתי מעורבים, ואי פגיעה בבלתי מעורבים זה תהליך מטורף לחלוטין. הוראות הפתיחה באש של צבא ארצות הברית גלויות, כל אחד יכול למצוא את זה בעצמו באתר של משרד ההגנה האמריקאי, או אצלי באתר כי שמתי לינק לזה. הוראות הפתיחה של נאטו דומות, הוראות הפתיחה של רוסיה או אוקראינה, הם כמובן הם צפצפים על כל הזה. הוראות הפתיחה באש אומרות דברים מאוד ברורים, אם מחבלים מסתתרים במתקן אזרחי, כמו בית חולים, בית ספר, זה הופך את המתקן הזה למתקן צבאי ואפשר להפציץ אותו, אבל בהוראות של הפצ"רית אסור, והיא מתגאה בזה שאסור, וגם הופיע כמה פעמים שאני יכול לתת כאן דוגמה אחת, אומרים שזה השתנה, אז היא עומדת על דעתה, זה היה בינואר, לא מזמן, שהיא הופיעה מעל במה ומצטטים אותה, והיא אומרת, אני גאה בזה ששלחתי את האנשים שלי לכל החמ"לים, כדי לשלוט בהוראות פתיחה באש, ואני גם מעמיד לדין כל מי שחורג מזה, והיא אומרת ככה, ארגוני הטרור, זה ציטוט מפיה, מלפני חודש, ארגוני הטרור ובראשם חמאס עושים שימוש ציני באוכלוסייה אזרחית כמגן, ומשתמשים בבתי ספר ובבתי חולים כמפקדות או מחסני אמל"ח. התפקיד שלנו כמשפטנים, שומרי סף, הוא לבוא גם ברגעים אלה ולעמוד על הכלל, אי אפשר לתקוף מטרה שאינה צבאית, והתקיפה חייבת להיות מידתית. כך היא אומרת עכשיו, אחרי הכל. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה בתפיסת עולם
פרוגרסיבית שלא קיימת בשום מדינה בעולם, זה המצאה ישראלית, שבו מכילים עלינו כללים, ועוד אמרו שזה יגן עלינו בפני האג. בוקרפלד מישהו שהוציאו צווי מעצר, זאת אומרת, גם שיקרו לנו שכאילו יש לנו תועלת בזה שאנחנו מאמצים נורמות כאלה קיצוניות לטובת הבלתי מעורבים, לטובת האזרחים, שאנחנו יודעים שהאזרחים ישתתפו גם בטבח וגם בחטיפות וגם מחזיקים משפחות, מחזיקות את החטופים, זה לא איזשהו סוד, זה ידוע וגם כולם שם עם חמאסניקים, שהציעו להם 5 מיליון על כל חטוף שתביאו, אף משפחה לא התנדבה להביא את החטופים ממנה, הם כולם חמאסניקים, גם המשפחות לכאורה נורמטיביות שם, אין דבר כזה, אם היה אחד, צדיק אחד בסדום, אני מבין, אבל צדיק אחד בסדום אפילו אין, אז אנחנו נמצאים בתרלול שבו הוראות הפתיחה באש אצלנו, הם כאלה שהם לטובת האויב, והם גם מוסתרות, הוראות הפתיחה באש האלה, ולקח לי זמן עד שחשפתי את הכל, ובהתחלה הכחישו את הכל, כל חשיפה שלי כמובן מכחישים אותה, ואומרים שאני ממציא ומדמיין, עד שאני שם את המסמכים, ותתווכחו עם המסמכים, פה אני הראיתי מה שהיא אומרת בקולה, תתווכחו איתה, לא איתי, היא אומרת את זה, לא. אז זה כאילו... חושבים שאתם תסתירו את מה שהיא אומרת, היא אומרת בקולה, אז אני יכול לספר לך שארצות הברית נלחמה כמה מלחמות לאחרונה, היה לה מלחמה בלוב, שהייתה בעיקר הפצצות, וזה היה עם נאטו, היה לפני כן הפצצות ביוגוסלביה לשעבר, אבל שם התחילו לגבש את הכללים של הוראות פתיחה באש של צבא ארצות הברית. בלוב גמרו לסדר את המסגרת הזאת, וקבעו מי מאשר פתיחה באש, ומה הקריטריונים, קבלו טבלה, כמה אזרחים יכולים להיפגע בעניין הזה, אבל זה כאשר יש מלחמה במדינה, בין מדינה, זאת אומרת בין נאטו או ארצות הברית, לבין לוב, שזה מדינה, אבל במלחמה נגד ארגון טרור, והיה להם מלחמה אחרי זה נוספת, נגד דאעש, דאעש זה ארגון טרור, ובמלחמה נגד דאעש, יש כללים אחרים לחלוטין, והכללים האלה אומרים, יש מחבלים שנכנסו לתוך בית ספר, מפציצים את הבית ספר, בלי הקש בגג, נתניהו ביקש באותו שבת להוריד את הנושא הזה של הקש בגג, ולא שמעו לו, למה? כי הפצ"רית שלטה בנושא הזה, והיה הקש בגג עד למחרת, עד יום ראשון בבוקר, היה הקש בגג. מה זה הקש בגג? אתה דופק פצצה קטנה על הגג של הבניין, או הבונקר וכדומה, ואתה אומר להם, אזרחים תברחו. מה אזרחים תברחו? גם המחבלים בורחים. והפצצה השנייה עושה חול ובטון, הורסת חול ובטון. מטורף, זה פשוט ככה לא נלחמים, ככה אי אפשר לנצח בשיטה הזאת. אז האמריקאים דפקו בתי חולים עם החולים, למה? כי נכנסו לשם מחבלים והם ראו בעיניים, נכנסו מחבלים, באותו רגע זה מתקן צבאי. אין דבר כזה בלתי מעורבים צריכים להקים מתוכם את המחבלים, אם לא מקים את המחבלים, ובחלק מהם זה מתקן צבאי, ככה הם נהגו במלחמה שלהם מול דאעש וניצחו במלחמה. אני לא מדבר על הרוסים שמה הם עשו בסוריה ואיך הטורקים נוהגים וכדומה. אז אנחנו המצאנו הוראות פתיחה באש סודיות שבהם נקבע, נניח ייפגעו 20 אזרחים, אסור לירות. מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר? עכשיו צריך לשאול את האנשים, תראו לנו תעודה אם אתם חברי חמאס? איך אתה יכול לדעת שהוא חבר חמאס, אם מה הוא לבוש אזרחית, אז זה אומר שהוא לא חבר חמאס? מאיפה אתה יודע את זה? זאת אומרת, כל המחשבה היא פשוט לא מתחברת למציאות, גם לא מגינה עלינו בפני האג. עכשיו טראמפ מנסה לתקן את זה על ידי סנקציות על האג, ולא עושה כלום. מה שעושים, יותר מ100 חיילים נעצרו, שהפרו פקודות, הוראות פתיחה באש, ואני לא מדבר על התיקים שתפרו, כאילו הכוח 100, שפגע באנשי נוח'בה, באיש נוח'בה, ובישלו שם סרטון שהדליפו וכדומה. כל העניין הזה הוא דפוק לחלוטין, והדבר הכי חמור, וזה מה שקרה במרץ שנה שעברה, ואגב זה לא חשיפה שלי, זה חשיפה של ערוץ 14, מה שעשו הם במרץ שנה שעברה, פצ"רית שהתחילו התחקירים, לקחה פרקליטים בכירים, חלק מהם בכלל לא צעירים, אלה הפרקליטים הבכירים ביותר, לקחו כמות די גדולה של פרקליטים, גייסו אותם למילואים כדי להתערב בתחקירים וללוות את התחקירים. זאת אומרת, לא די שהתחקירים הם פלס,
מלווים אותם מלמעלה. פרקליטים, אחד מהם זה בכלל לא, זה גלעד שר, או בן 71, לקחו פרקליטים ממש מנוסים, בעלי ניסיון אדיר בעניין הזה, אנשים שהכיוון שלהם ברור, חלק מהאנשים האלה הגישו בגצים, עוד בתקופה של המחאה, למשל גלעד שר הגיש את הבגץ של הנושא של עילת הסבירות, והם הצליחו להוריד את עילת הסבירות, ביטלו חקיקה של הכנסת. אז האנשים האלה מלווים את התחקירים. איך יצא תחקירים? זה פשוט צריך לזרוק את כל התחקירים האלה לפח. ואני קראתי חלק מהתחקירים, כולל תחקיר של חיל האוויר, זה פשוט שקרים באלף עד תו. כלום, אין שום קשר לאמת. את האנשים שצריכים לחקור מהשטח, ואני אומר במפורש, שר הביטחון, תזמין את נועה, תזמין את קצין הגששים, תזמין את אנשי גולני, תזמין את המפקדים הזוטרים שהיו באותו זמן ברצועת עזה, מהם תשמע את האמת. את האנשים האלה לא חקרו אף אחד, והפריעו גם לחקירה של מבקר המדינה, היה בגץ בעניין הזה, וקרוב לשנה עיכבו את מבקר המדינה בתחקירים שלו. אז התחקירים של הצבא הם פשוט בושה, ואני הצעתי שתזרוק הצעתי לשר הביטחון, זרוק את הרמטכ"ל, תזמין את האנשים, שמע אותם בזה, ותקים צוותים חדשים נקיים מכל הטיה שיבצעו את התחקירי אמת. כמובן צריך להיות תחקיר של השב"כ שעדיין אין, וזה די ברור למה, וגם אין תחקיר של המשטרה, ואם יהיה זמן אני אפרט על הפשלות של המשטרה. אז בצד המלחמה שהיו בה המון הרוגים ופעולות מאוד אמיצות, בעיקר של המשטרה, השב"כ וגם צה"ל, נלחמו בגבורה, אנשים ממש עשו פעולות גבורה הירואיות. בצד זה ברמה של המפקדים והמפקדים הבכירים, ככל שיותר בכירים ככה הפשלות יותר גדולות וההחלטות יותר מוטות ונובעות מהקונספציה הזאת מוטט שהחמאס מורתע, זו הייתה הקונספציה העיקרית. אפילו צחי הנגבי בדיון שהיה בשבוע לפני המלחמה, היו שני דיונים שנתניהו השתתף בהם, ביום ראשון וביום שני, הוא תכנן לצאת לנווה עתיב לנופש עם אשתו. אז לפני שיצא, היה לו רע, הוא הרגיש רע שהוא יוצא בחול המועד סוכות לנופש, אז הוא קיים הערכה ביטחונית, כולם אמרו לו, החמאס מורתע, אין לך צא לחופש, הכל בסדר. כולם אמרו לו, מראש השב"כ, ראש המוסד, הרמטכ"ל, וצחי הנגבי, ראש המל"ל אמר שם, בכלל החמאס מורתע ל-15 שנה. זה היה יום ראשון. יום שני, כינס ועדת החוץ והביטחון, לא היה רגוע, ועדת החוץ והביטחון, אנשים אחרים, אבל הופיעו אותם דמויות, ראש אמ"ן, רמטכ"ל, ראש שב"כ, ראש מוסד, ראש מל"ל, כולם אותו דבר. הייתה אחת שפרסמה, יום אחרי יום, טלי גוטליב, ציוצים, אמרה החמאס מתכנן לחסל אותנו, הג'יהאד האסלאמי מתאמן על הגדר כדי לחסל אותנו. מה זה כל הסיפורים שלכם של החמאס מורתע ותנו להם עוד פועלים? מה זה הסיפורים האלה? ככה היא צייצה ביומיים האלה. וחברת הכנסת סון הר מלך, גם היא, צריך להבין, שתי נשים עם ניסיון מבצעי וקרבי אפס, שום מקורות מודיעין, רק שכל ישר. הם אמרו שמה, בדיון הזה, בוועדת חוץ וביטחון, אתם לא יודעים על מה אתם מדברים, הם רוצים לרצוח אותנו, ואנחנו צריכים להתכונן למלחמה. לא הקשיבו להם, מה זה? שתי נשים שאין להם ניסיון צבאי, שמדברות ככה. ככה זה היה, וככה הגענו לאסון. האסון הזה נהיה ענק, בגלל שהייתה דבר שנקרא דממת סוכות, גם כן חוכמה של צה"ל, צה"ל כגוף יוצא דופן, נותן מתנה ימי חופש לאנשים שלו, אין את זה בשום גוף אחר, ופרסמו את זה באתר צה"ל. אז חמאס כמובן קרא את זה, במסגרת איסוף, לחמאס היה כן אוסין, מערכת לאיסוף מידע גלוי, והם ראו שהצבא יוצא לחופש, בכל המועד סוכות, אם אתה לוקח 4 ימים של חול המועד, 5 ימים של חול המועד סוכות, אתה מחויב רק ב3, 2 אתה מקבל ימים במתנה, שישי שבת, אתה מקבל מתנה, זאת אומרת אתה יכול 4 ימים מתנה, אז רק מטומטם לא ייקח את זה כמתנה, וכל הצבא יצא להדממת סוכות, ואפילו בהדממת סוכות יש מינימום שאתה צריך להשאיר בכוננות בכל יחידה, אז בפיקוד דרום ירדו, במקום 1,500 איש, שזה השגרה של אזור עוטף רצועת עזה, זאת אומרת האוגדה, חטיבה צפונית, חטיבה דרומית, אז נשארו 600, זה כולל גם מנהלות,
זאת אומרת פחות מהקו התחתון שהיה צריך להיות 1,000, זאת אומרת היה גם הרבה פחות מהקו התחתון, שיקרו שכאילו העבירו כוחות ליהודה ושומרון בגלל איזה סיפור שם עם חווארה וחבר כנסת סוכות, לא היה ולא נברא, העבירו כוחות לחווארה, זה כן כמה ימים קודם, אבל לא את הכוחות מעזה, אלא כוח עתודה מטכ"לי. למה לא שלחו כוחות עתודה מטכ"לית מראש לרצועת עזה? זה צריך לחקור. בכל אופן, הצבא היה בסוטול, ולכן גם אישר את המסיבה הזאת, מעל 3,000 ועוד המנהלות סביבם, קרוב ל4,000 איש, ביער, עוד מעט אני אראה איפה זה, במפה, ממש מול הגבול, ככה, מסיבה, נובה קראו לזה, הייתה עוד מסיבה לא רחוק משם, שהייתה בלי אישור, בלי רישיון משטרתי, וגם בה נהרגו, בנובה, כ-360 הרוגים, אנוסים, שחוטים, ועוד 40 חטופים, סך הכל כ-400 נפגעים, עוד כ-3,000 פצועים, וחלק התאבדו, יש לא מעט התאבדויות של אנשים שעברו את הסיפור של הנובה, סך הכל בקרב צה"ל, אנחנו נמצאים על 16-17 מתאבדים לשנה, זה משהו, מספרים מזעזעים, וההרוגים בירי דו צדדי, זאת אומרת שמרוב הבלבול והבלגן, כוחות ירו על כוחות, היו 80 הרוגים, זה פשוט לא יאמן המספרים האלה של הכאוס שהיה באותם ימים במלחמה, וכמובן נוסף על זה שהיה להם מרגל בתוך הפיקוד, בתוך פיקוד דרום בבאר שבע, ממש בחמה של הפיקוד, שהוא קיבל תפקיד של קצין המבצעים של הפעולות המיוחדות כדי להוציא את החטופים ולתפוס את סינואר בשיפה. זה המינוי שהוא קיבל, עזוי לחלוטין שברגל מקבל תפקיד כזה. אז אנחנו מדברים על כאוס שהיה מלמעלה עד למטה, בכל הדרגים, בכל התפקידים. אז אנחנו, כדי לנקות את המערכת, צריך להחליף את הראשים שיצרו את תפיסת העולם הזאת. לשנות את הדיסקטים בראש של האנשים זה תהליך, חלק מהאנשים החליפו את הדיסקט, ויש לי הרבה חברים חדשים שהחליפו את הדיסקט, ושינו את תפיסת העולם שלהם, אפילו הבת שלי, אז הרוב לא ככה, הרוב האנשים זה לא מתחלף לזה, ולהפך, צמחו כל כך הרבה קיצוניים שמשפיעים וחוסמים את נתיבי איילון ואת ירושלים ומתפרצים בכנסת, יש כמות מאוד קולנית של אנשים שלא מוכנים להתפכח ולא יכולים להתפכח, ומשפיעים כמובן על סדר היום ועל התקשורת שתומכת בהם, אבל המונופול של התקשורת, שאני התחלתי להיות כתב עצמאי, רק הערוצים הפרטיים היו פתוחים, לא היה שום ערוץ שאפשר היה להביא את המידע שאני חושף, אבל עם הזמן זה נעלם, יש שם את ערוץ 14, גלי ישראל, TOV, שזה ערוץ מאוד מוצלח שאני אוהב להתראיין בו, והנושא של המונופול על המידע בישראל נגמר, ולאט לאט זה גם יחלחל ומחלחל להרבה מאוד שכבות שהאמת אי אפשר להסתיר אותה. אז לשאלה שלך, 4 עד 7 אנשים, יש כאלה שאם יורידו אותם, זה יגרום לכך שאלה מתחת יפתחו את הפה ויפילו את כל הפירמידה של השקרים. אני בטוח שאם יפילו את היועמ"שית, אז אלה שמתחת שמפחדים לדבר, אבל יש כאלה שמוכנים לדבר איתי, אז יקבלו את האומץ ויפתחו את הפה, ואז כל התהליכים האלה של תפירת תיקים, אני מקווה ייעלמו. אז זה דוגמה קטנה, איך אפשר לשנות מערכת. אני חושב שבצבא זה התחיל, זה תהליך שיקרה, בשב"כ אותו דבר, במשטרה כבר יש פיקוד חדש, מתחיל שינוי, זה ייקח זמן, המשטרה היא גוף יותר איטי, שב"ס כבר השתנה לחלוטין, ולכן מנסים להוריד את ראש השב"ס, תפרו לו תיק, אגב, אם את לא יודעת, אז לראש השב"ס תפרו תיק, ומנסים להפיל אותו. בשב"ס עשו שינוי מוחלט, מאלף עד תו, וכל הקונספציות הישנות שהמחבלים למעשה שולטים בבתי הסוהר נגמר. אז זה הגיע לשיא שהיו מסרסרים בסוהרות לטובת מחבלים. זה היה השיא של השיאים של הטרלול בשירות בתי הסוהר. אז גמרו את כל
הטרלול הזה גמרו את כל המאפיות והמטבחים הפרטיים של המחבלים, ואת כל ההטבות והפינוקים והלימודים וכולי מה שהם קיבלו, ונותן להם רק מה שכתוב בחוק ובאמנת ז'נבה, נותן להם בדיוק מה שמגיע להם, והבג"ץ עוד מפקח על זה באופן אישי שמקבלים. עד היום לא העמידו איש מהמחבלים שביצעו את הטבח לדין, איש. יותר מזה, 400 מחבלים שהיו שותפים בטבח בתחום רצועת עזה, שיודעים איפה הם, לא חיסלו אותם מהאוויר או מדרכים אחרות, כתוצאה מההוראה של הפצ"רית לא לפגוע בבלתי מעורבים. זה דבר בלתי מתקבל על הדעת, שלא מחסלים נוח'בות וג'יהאד איסלאמי וכדומה. השתתפו 12 ארגונים, אגב 2 ארגונים שייכים לפת"ח, זאת אומרת גם הרשות הפלסטינאית השתתפה בטבח דרך פורשי הפת"ח שהקימו שם ארגונים בדרום רצועת עזה, השתתפו בטבח, יש צילומים שלהם שמשתתפים בטבח, לא הורגים אותם, לא הרגו אותם, עכשיו יש הפסקת אש, לא יודע מה יצא ממנה, לא הרגו אותם בגלל הוראות הפתיחה באש האלה, ובגלל העובדה שהיועמ"שית השתלטה עם הפצ"רית על החקירה של הנוח'בות, הטילו את זה עליו 433 לבצע את החקירה, כאילו זה פשע אזרחי, וצריך דיני ראיות. איך דיני ראיות שלא אספו ראיות? ומעט מאוד, גם אלה שהגיעו איתם לראיות, אני לא מדבר על הודעה, מי שמודה, היו הרבה מחבלים שראית סרטונים שבו הם מודים, שמה הם עשו, אנסו ורצחו וכדומה, ההודעות האלה יגידו, הוציאו את זה בעינויים, אז זה בעיה, אבל מי שיש ראיות פיזיות מהסרטונים שלהם, וסרטונים אחרים, מצלמות אבטחה, או אנשים שראו את זה, אם יש ראיות, אפשר להעמיד אותם לדין, אבל בבית דין צבאי, שזה מהיר ואפשר להעמיד אותם, ולהוציא אותם להורג, כי זה גזר דין מוות. יש חוק מיוחד לנושא הזה שלא הפעילו אותו, שמו אותם במסלול אזרחי, וגם אלה שיש נגדם ראיות, לא העמידו אותם, והם יושבים בבתי הסוהר, ובלי שום דבר, גמרו את החקירות כבר, מדובר במאות עם תיקים יצוקים, סך הכל יש לנו בסביבות מעל 2,000, קרוב ל3,000 מחבלים מסוגים שונים, אבל אלה שהקור שממש ביצעו רצח, נתנו הוראות לרצוח, נתנו הוראות לאנוס, לחתוך ראשים, חתכו שם מאות ראשים של חיילים ואזרחים, ואנסו שם כמות עצומה של נשים, ושרפו תינוקות, עשו מעשי זוועה. אז אלה שהקור של, יש לפחות כ30 שהם הקור, שעשו את הדברים הכי מזעזעים, שאפילו הנאצים לא העלו בדעתם לעשות את זה, אז אלה לא העמידו אותם עד היום לדין, בגלל שהם שייכים למסגרת שהמציאה הפצ"רית, שלקחה לעצמה סמכויות יחד עם היועצת המשפטית, שהם יהיו בהליך אזרחי, לא יודע, וההליך האזרחי הזה בכלל לא התחיל, אז כך שמדובר בהזיה שאנחנו נמצאים בה גם בתחום הזה, ואני חושב שכל מי שאכפת לו לא יכול להשלים שהתהליך הזה של הטרלול המשפטי, שבו יש זכויות למחבלים יותר מאשר לתושבי מדינת ישראל, יימשך. זה דבר שלא מתקבל על הדעת, ואני שמח שאני יכול להעלות את זה פה שוב, אבל אני קורא לכל מי שראשו בידו שיפעל כדי לשנות את המציאות העגומה הזאת, שבו אנחנו נמצאים, שבו אלה שרצחו אותנו לא עומדים לדין. אני רוצה להזכיר, אחרי מלחמת העולם, האמריקאים, וגם לא אמריקאים, זה היה בשיתוף עם הבריטים ומדינות הציר של, לא הציר, המדינות שהיו נגד הציר, הציר זה הגרמנים והיפנים, הקימו בנירנברג, הקימו בית משפט שהתחיל בסוף 46-47 ושפט נאצים והוציאו אותם להורג. ביפן הקימו גם כן כמה בתי דין לשפוט יפנים על פשעי מלחמה והוציאו לא מעט יפנים להורג. היו גם משפטים במדינות אחרות, כולל בדרום קוריאה, בסין, במדינות אחרות שבהם היו פשעי מלחמה, והעמידו לדין פושעי מלחמה והוציאו אותם להורג. אז אנחנו נמצאים במצב שבו ביצעו פשעי מלחמה נגדנו, פשעים שרק ראינו אותם, אפילו בשואה לא ראינו דברים כאלה מזוויעים, ולא מעמידו אותם לדין. איך אפשר להסכים לדבר כזה, שהם ישבו בבית הסוהר על חשבוננו ויקבלו, הם זכאים לקבל עורך דין, עוד לא תקנו את החוק הזה, שהם מקבלים עורך דין בתשלום, מי משלם על העורך דין שלהם? אנחנו. זה הזוי.
אבל זה כאילו דברים שאפשרו להם לקרות, זה כאילו מישהו שמהצד השני, מהצד שלנו, הוא בעצם, אתה מדבר פה על הפצ"רית והיועמ"שית שכאילו הן מאפשרות את ההליכים האלה בכלל, שאם לולא הם זה לא היינו נמצאים פה וזה לא היה קורה, זה לא היה מגיע למצב הזה. היינו כמו כל מדינה, יש לנו פושעי מלחמה בידיים, שמים אותם בבית דין צבאי, הליך מהיר, יש חוק בעניין הזה, חוק למניעת פשע עם, והחוק, העונש, זה מהווה, היתרון גם בחוק הזה, שלא צריך להוכיח ספציפית, שאתה עשית מעשה ספציפי, עצם העובדה שאתה איש חמאס, והיית במקום שבוצע הטבח, אתה שותף לעניין, ככה גם זה בחוק לעשיית דין בנאצים, לא צריך להוכיח שאתה כנאצי, כמו אייכמן, שאתה אישית עשית, מספיק שאתה היית במפלגה הנאצית ובאותו מקום שבוצע האירוע של הטבח או ההרג, אז אתה נושא באחריות והעונש הוא עונש מוות. אז זה תהליך הרבה יותר מהיר, והיינו כבר היום עם עשרות עונשי מוות, וככה כל חטוף שהורגים לנו, היה צריך להוציא 10 אנשי חמאס להורג עם גזר דין מוות. ככה היינו יכולים לנהל איתם משא ומתן, ככה מנהלים משא ומתן עם בני ערובה. אי אפשר לנהל משא ומתן עם בני ערובה, ואתה נותן להם מסעיות של מזון וציוד, ואפילו האמריקאים... עוד טרוריסטים, משחררים. כן, האמריקאים בכלל פרסמו שהממשל של ביידן נתן תקציב של $50 מיליון בשביל קנדומים, בשביל תושבי עזה המוסלמים. זאת אומרת, אנחנו נמצאים בטירוף הדעת, טירוף הדעת. זה מצב יותר מטורף מזה, לא יכול להיות. אז הסיטואציה הזאת יכולה להשתנות אם הציבור ידרוש את זה, לממש את הזכות האלמנטרית שבו עם מתגונן שעבר תהליך שהוא תהליך שואתי, תהליך טבח, ואת אלה שביצעו את הטבח להעמיד אותה לדין בפני בית דין צבאי ולגזר דין מוות. מתי לממש את גזר דין מוות? כל פעם שהורגים לנו חטוף שמה, להוציא 10 כאן, ככה זה יעבוד. אין דרך אחרת לעבוד איתם, ומי שחושב שאפשר לשכנע אותם או כאלה, פשוט לא מבין עם מי הוא מתעסק. זה תורה שלמה מיוחדת שלא יפרט אותה, כרגע איך מנהלים משא ומתן עם חוטפי בני ערובה. הנשיא האמריקאי אמר נכון, תיפתח עליכם שערי הגיהנום, אם לא תעשו כך וכך עד שבת, ככה הוא אמר, ככה צריך לדבר איתם. אני אפתח עליכם את שערי הגיהנום, אם לא תעשו כך, ככה זה השפה שהם מבינים, זה שפה שהם מבינים היטב, וזאת השפה היחידה שאפשר לדבר עם מחזיקי בני ערובה. זה לא מדינה, מחזיק בן ערובה זה מישהו שחי בתוך מחשבה שהוא שהיד, שהוא יכול לאבד את נשמתו לטובת האידיאל שהוא מאמין בו, והאידיאל שהוא מאמין בו זה החיסול שלנו. אז צריך להבין את התהליכים שעוברים שמה, ואיך לדבר בשפה שהם מבינים. כמובן יש הצעות אחרות, לקחת מהם האדמה וכדומה, שזה גם כמובן יכאב להם, אלה דברים שהם מוסיפים. אז אני נמצא היום בתהליך של לשכנע אנשים שלא לוותר על כך שהמערכת המשפטית שבו הפצ"רית והיועמ"שית שולטים בהוראות הפתיחה באש, שולטים בחקירה ובהעמדה לדין של הנוח'בות, העמדה לדין שלא קרתה, עד היום צריך את המערכת הזאת למחוק לחלוטין, וכל המחשבה כאילו זה מגן עלינו בפני האג, זה שקר מוחלט, וזה דבר שבלתי מתקבל על הדעת, ולכן גם אסור לתת לשופטים לקבוע מי יהיה ועדת החקירה הממלכתית, מה שקוראים לה. צריך להקים ועדת חקירה אחרי המלחמה, אבל שתורכב מאנשים שהם יכולים לחקור גם את השופטים וגם את היועמ"שית. במצב המשפטי הנוכחי אי אפשר לחקור את היועמ"שית והפצ"רית והשופטים כי הם מוגנים. חייבים לשנות את המשוואה הזאת ולהוריד את ההגנה מהם, ושוועדת החקירה תוכל לחקור אותם. התוצאה שאם לא מורידים את ההגנה אליהם, מגיעים לתוצאות מאוד עגומות, כמו ועדת החקירה לנושא של האסון במירון, או ועדת חקירה לנושא של רכש כלי שייט, הצוללות וכלי השייט, שהם הגיעו למסקנות מוטעות כתוצאה מכך שהם לא בדקו נכון, ובכלל לא מצאו את האשמים הנכונים. למה? כי עמדו בראשם אנשים מהגוורדיה הזאת של בית המשפט העליון, שהיא
גוורדיה פרוגרסיבית, ושהמילה רל"ב, רק לא ביבי, היא המילה הכי שגורה אצלהם על הלשון. הם לא יודעים להגיד מילה אחרת שהם קמים בבוקר, הם אומרים רק לא ביבי. אומרים לך, מה שלומך? טוב, הכל בסדר, רק לא ביבי. אז צריך להבין שהשיטה הזאת חייבת להסתיים, ולבנות שיטה חדשה. בארצות הברית יש תהליכים כאלה, אגב שמה מבצעים חקירות בשיטה אחרת לגמרי, יש שם דבר שנקרא תובע מיוחד, אין אצלנו דבר כזה, תובע מיוחד יכול לחקור כל אחד, כולל את נשיא ארצות הברית ולהאשים כל אחד, והוא בלתי תלוי לחלוטין, אין אצלנו את המושג הזה של תובע מיוחד עצמאי שיכול לחקור, אצלנו אי אפשר לחקור פרקליטים, זה בעיה, אי אפשר לחקור את היועמ"ש, זה צריך פרוצדורות כדי לעשות זה, גם בעיה לחקור שופטים, ואין היום נציב קבילות שופטים, אפשר לספר כאן סיפורים איך הם הגנו לעצמם מכל כיוון. אז מה הפתרון פה? מה בעצם צריך להוריד את כל ההגנות האלה, ליצור מערכת אחרת, שהיא מערכת שנמצאת בכל מדינה דמוקרטית. הנושא של תובע מיוחד קיים ברוב המדינות, אנחנו יכולים לאמץ את המודל האמריקאי של תובע מיוחד, או ליצור מערכת, יש אגב הצעת חוק, שאומרת להוציא את מח"ש מתוך משרד המשפטים, מח"ש היום כפוף ליועמ"שית ולפרקליט המדינה, להוציא את מח"ש מתוך הפרקליטות, ליצור גוף עצמאי של מח"ש, שיקבל סמכויות גם לחקור פרקליטים, ואם צריך גם שופטים, וגם כמובן אנשי שב"כ ומוסד. אז זאת אומרת שצריך ליצור מערכת חקירה, שהבסיס שלה יהיה מח"ש, אבל מחוץ למח"ש, כמערכת עצמאית עם עצמאות, כמו שסיפרתי על התובע המיוחד בארצות הברית. יש במדינות אחרות בעולם את המודל הזה. אם לא נעשה את העצמאות הזאת של החקירה, אז אנחנו לא נוכל לפתור את הבעיה הזאת. מה קורה? היועמ"שית משתמשת במח"ש ובכלים אחרים שיש לה אצלה, כדי להדביק תיקים. הנה, רק עכשיו הדביקו תיק, לשלושה יועצים של ראש הממשלה על הטרדת שלמה פילבר, ששלמה פילבר בעצמו אומר לא הטרידו אותי. זאת אומרת הם מטרידים אנשים בתיקים תפורים גם כשאין מתלונן, המתלונן אומר לא היה ולא נברא. זה פשוט הזיות שיכולות להיות רק במדינת ישראל, שאתה תופר תיק למישהו שהמתלונן אומר לא היה אירוע כזה. אנשים צוחקים, הרי תיקי אלפים, עכשיו נתניהו מעיד, אז אומרים אנחנו מדברים על מקרה של שוחד, ובוא נחשוב שהשוחד הזה זה רצח, ועכשיו פתאום נכנס לאולם הנרצח, הוא נכנס לאולם אבל הוא חי, והם ממשיכים בדיון, הם מתעלמים שנכנס הנרצח לאולם, ככה ממשיכים לדון בשוחד עם הסיפור של וואלה שכבר תחנו אותו 4 שנים שלא היה ולא נברא, ומתעלמים מזה שהנרצח מסתובב חי באולם, חי. אז איך אתם ממשיכים? שהנרצח חי ויש לכם כתב אישום על רצח, או כתב אישום של שוחד, זה רק לשם התפיסה. זאת אומרת, אנחנו נמצאים במצב שבו העובדות לא מעניינות בכלל את המערכת. האמת לא מעניינת אותם בכלל, אבל היכולת להסתיר את האמת נגמרה, ולכן אני כאן ואני אשמח להוסיף אם יש לך עוד שאלות. לא, אני מודה לך, כן, באמת, זה נהיה כמו מערכת שלמה, כמו שאתה אומר, של שקרים ושחיתות, כמו פירמידה, שזה, כשאתה אפילו מדבר על זה, אני פשוט כותבת לי פה בנוטס, כאילו, במחברת פה, זה פשוט עוד ועוד שכבה ועוד שכבה ועוד שכבה. כל כך הרבה, אתה לא יודע אפילו מאיפה להתחיל כדי לעצור את זה, כמעט. כן, צריך להתחיל עם אנשים טובים, ויש אנשים טובים, ונתתי דוגמה, מינו שר ביטחון טוב, מינו עכשיו רמטכ"ל, זמיר שמו, רמטכ"ל טוב מאוד, אני יכול להסביר אם תרצי למה, והמינוי של אנשים טובים וישרים, ובעלי יכולת ביצוע, ישנה את המצב. כמובן צריך לעשות שינוי בחקיקה, אבל יש בעיה שאין מספיק אומץ, יש המון חברי כנסת וגם שרים שהם אחוזים בגרון, למעשה הם אחוזים יותר נמוך בגרון, אבל לא כדאי להזכיר את המילה הזאת שהם תפוסים בביצית, אז אני לא אגיד אותה, אז הם פשוט שינו את הפאזה והם מתחנפים, יש שרים שמתחנפים ליועמ"שית, מה לעשות, ופועלים בצורה לא ממלכתית, בחרו אותם כדי לשרת את הימין, אבל הם שמאל למעשה,
אז היות ויש בעיה של רוב כדי להעביר חוקים שישנו את הסיטואציה הזאת של המשטר, הבג"ץ והעליון לקח לעצמו סמכויות שלא כתובות בשום חוק, היועמ"שית לקחה לעצמה סמכויות בלי חוק, וצריך להפריד את התפקיד שלה לתפקיד יועץ ותפקיד תובע, כי היא גם ראש התביעה. תארי לך, יושבת ליד שר, היא יועצת לו, ואחרי זה חוזרת למשרד, צריכה להחליט האם להגיש נגדו כתב אישום על חקירה. זאת אומרת, אותו בן אדם שהיא היועצת, יש לה שני כובעים בתפקיד, שזה דבר לא נורמלי, לא קיים בשום מדינה. זה קונפליקט היועץ המשפטי, או התובע הראשי, התובע הראשי זה אדם אחר, וזה תהליך אחר, אבל אצלנו זה אותו תהליך, אז ככה מחזיקים אנשים חזק בגרון, ותופרים להם תיקים, וגם אנשים שפועלים להוציא דברים, למשל חבר הכנסת אלמוג כהן, שאני עובד איתו בשת"פ, בנושא של המרגל הסודי, אז המציאו נגדו חקירה מלפני 12 שנה, כאילו שהוא היה ביס"מ, במשטרה, כאילו הרביץ אז לאיזה בדואי, שזה כבר התיישנות, וזה בכלל מתברר טעות בתצלום, זה לא הוא בתצלום, סתם הדביקו לו תיק, רק להפחיד אותו, ועכשיו רוצים להפחיד אותו בתיק נוסף, כאילו פרץ לשדה תימן, שזה לא היה ולא נברא, הוא זמן על ידי המפקד שמה להיכנס, אז הוא לא פרץ, אם הזמינו את המפקד איך פרץ, אז תופרים לו תיקים, אז הוא יודע אני לא הולך כבר, הוא למד לקח מטלי גוטליב, הוא אומר אני לא הולך לחקירה, אתם יכולים לקפוץ לי. אז חברי כנסת האמיצים הם ספורים, אולי יש 6-7 שהם אמיצים, צריך שיהיו יותר, וצריך שגם יהיו יותר שרים שמוכנים לצאת מול הדיפ סטייט, יש כמה שרים שכמובן אמסלם זה אחד מהם, וקראי, ויש עוד כמה שלא מפחדים להגיד את האמת, גם שרים נוספים, אבל לא כולם, אז מאי גולן למשל, אז יש שרים שהם בהחלט נאמנים לערכים של האמת והצדק, ולא מתביישים להגיד את עמדתם, וזה טוב מאוד, וככה צריך לנהוג כל השרים. וברגע שיהיה רוב, אז גם יוכלו לתקן את החוקים, ולהתאים את עצמנו לשיטה. אנחנו השיטה שלנו זה שיטה בריטית, בבריטניה, בית המשפט העליון לא יכול לבטל חוקים של הפרלמנט, אין דבר כזה. הם לכל היותר, בבריטניה, שבהם לקחנו את השיטה, יכולים להמליץ לפרלמנט לשקול האם לשנות או לבטל את החוק. הם ממליצים לפרלמנט, והפרלמנט יכול לשקול או לא, והיו מקרים מועטים שהם פנו לפרלמנט, רוב המקרים הפרלמנט לא קיבל את דעתם, אבל זה לא חשוב. יועץ משפטי בבריטניה, שזו השיטה שאנחנו אימצנו, ברגע שמתחלפת הממשלה, מחליפים את היועץ המשפטי, ואם היועץ המשפטי כותב חוות דעת נגד הממשלה, הוא מפוטר מיד. היה יועץ משפטי שמינו אותו מתוך המפלגה, עד כדי כך, הם מינו יועץ משפטי מתוך המפלגה. זה ככה זה. בריטניה, אני לא מדבר בארצות הברית, שכמובן הוא מינה את כל הנאמנים שלו, טראמפ. ככה זה במדינה דמוקרטית. אז אנחנו צריכים לחיות עם יועצת משפטית שהשתילו אותה בצורות לא דמוקרטיות לתוך המערכת, והיא מחזיקה את כולם בגרון. זה דבר שלא מתקבל, לא קיים בשום מדינה בעולם. צריך להפסיק את התהליכים האלה, וברגע שנפסיק, אנחנו נהיה מדינה נורמלית. כרגע אנחנו מדינה לא נורמלית לחלוטין, אנחנו נשלטים על ידי קבוצה קטנה של אנשים שמחזיקים את כולם בגרון, כלי התקשורת הגדולים תומכים בתרלול הזה, אבל הם לאט לאט יפסידו. למה? כי האמת יוצאת והיא בוקעת, ובזכותך ובזכות האנשים טובים שמפיצים את האמת, זה יוצא לאור, ואני בטוח, אני לא יודע מה תוחלת החיים שלי, שבחיי אני אזכה לראות את המהפך, והוא כבר לדעתי התחיל. אמן, אמן. גם אני, זה בהחלט זמנים מאוד מעניינים לחיות בהם, ואני גם מאמינה שעם כל החושך, שהאמת בסוף כן תצא לאור, בזכות גם אנשים אמיצים כמוך, שבאמת אני חייבת לציין עוד פעם, שחייבים ללכת ולראות את התחקיר שעשית באתר שלך, אני אוסיף את כל הכישורים, פשוט עבודה מדהימה, ואני אשמח, אני מצטערת שאני חייבת לחתוך כאן את הרעיון, אבל אני מאוד אשמח לארח אותך שוב איתנו בתוכנית. אבי וייס,
תודה רבה לך, תודה רבה רבה. תודה לך ותודה גם לכל המאזינים, ומי שהגיע לשידור עד הסוף, אני מודה לו גם כן באופן מיוחד. ברור, ברור, אני אישית מכירה אנשים שמחכים בקוצר רוח להקשיב לרעיון הזה, אז אני מאוד מודה לך על הזמן שלך. שנזכיר רק להצלחה, האמת והצדק, אני מאמין, בסוף מנצחים. תודה לך, אבי, אמן. ביי, להתראות. ביי.